אז שלום לכולם, ערב טוב לכולם. אני דוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו, ותודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו הערב. הרפורמה המשפטית המתוכננת מכתיבה את סדר היום של כולנו, והציבור בישראל, כמו שכולנו רואים, נחלק לשני מחנות שניצבים זה מול זה. מחנה אחד מלין על תאוות כוח ושליטה של משפטנים, ומחנה אחר על מטריע על סופה של הדמוקרטיה עם כל מה שמשתמע מכך. אנחנו עדים לוויכוח נוקב לעומתי שמפלג את החברה בישראל. ונראה שמה בעיקר נדרש כרגע זה שכל אחד מהצדדים יקשיב לצד השני. בצד אחד, מהפכה חד צדדית ולעומתית היא בעייתית. כולנו נסכים שמערכת משפטית עצמאית וחזקה היא אינטרס לאומי, זה דבר כמובן חשוב. בצד שני, גם כפייה על השמרים והמשך התעלמות משינויים שכן צריכים להיעשות במערכת המשפט, גם זו מציאות בעייתית, וצריך להבין ששלילה גורפת של הרפורמה גם היא דבר שהוא לא רצוי. ולכן נראה שצריך לקיים שיח משמעותי במכלול הסוגיות, קודם כל כדי להבין מה עומד לפנינו ברפורמה המוצעת במערכת המשפט. דבר שני, כדי למצוא את האיזונים הנכונים בביצוע של הרפורמה. אנחנו בפקולטה למשפטים, בקריה האקדמית אונו, החלטנו לעשות צעד בכיוון הזה, ולקיים סדרת מפגשים כדי לקדם את השיח בנושאים השונים שעל סדר היום. המטרה שלנו במפגשים האלה היא לא לשכנע את המשוכנעים, ואין לנו מטרה לעשות ערב שכל הדוברים אומרים את אותו דבר. ולכן כינסנו כאן חברי סגל ודוברים עם עמדות שונות ונקודות מבט שונות. וגם אם לא נצא מהערב הזה עם הסכמות, במטרה העיקרית, אני עדיין מקווה מאוד שהמפגשים האלה יהיו תרומה לשיח בחברה הישראלית, א', בהבנה יותר טובה של המחלוקות, ואולי יותר מזה, יש פה מסר על האופן המכבד שבו ראוי שהשיח יתקיים. שותפים איתי לארגון של המפגשים האלה, חברים בפקולטה, פרופסור יובל אלבשן, פרופסור מיכאל כהן ודוקטור אלה חורי בשרת. והנושא המרכזי שנדון הערב הוא הנושא של מינוי שופטים. ישראל, בדגש על כמובן שופטי בית המשפט העליון, ולצורך זה מכבדים אותנו שלושה דוברים. הראשון הוא דוקטור גיא לוריה, חוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. אני דוקטור אביעד בקשי, ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, גם מלמד אביעד מלמד גם משפט חוקתי אצלנו בקריה האקדמית אונו. ודוקטור חסן ג'בארין, מייסד ומנכ"ל עדאלה. מבחינת סדר הדיון, אז אנחנו נעשה כך, אנחנו נפתח בסבב של הדוברים, ככה אנחנו נסכם שכל אחד 10-12 דקות כל דובר, ואז אנחנו נמשיך עם שיח של חברי הסגל, ובהמשך גם נפתח לשאלות מהקהל. אז גיא, בבקשה, נפתח איתך. טוב, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה להשתתף, כל הכבוד על היוזמה המבורכת, זה מאוד חשוב באמת לדבר על הנושאים האלה. ואני אצלול ישר לתוך הדיון, ואני רוצה קודם כל קצת איזושהי הערה מקדימה על מה בכלל עומד לפנינו, איזה סוג של שינויים מדובר. פה קודם כל אני חושב שצריך להסתכל על השינוי המתוכנן בשיטת בחירת השופטים, כחלק מההקשר היותר רחב של השינוי התוכנן. זאת אומרת, אי אפשר להסתכל רק על השינוי הזה, יש פה איזשהו, הממשלה מתכננת שינוי מאוד גדול, פסקת ההתגברות, צמצום ביקורת השיפוטית על מעשי מנהל,
מעמד הייעוץ המשפטי, וגם מינוי שופטים. אז זה דבר, הערה מקדימה, ויהיה עד עכשיו השלכות לזה גם בהמשך, מה שאני הולך להגיד. הערה השנייה זה שאנחנו לא עוסקים באמת רק במינוי שופטים. זאת אומרת, יש תכנון לשנות את הרכב הוועדה לבחירת שופטים, מוועדה שהיא מאוזנת, מורכבת מכל רשויות השלטון ומלשכת עורכי הדין, לוועדה שיש בה בעצם שליטה של הקואליציה, והוועדה הזאת היא אחראית לא רק על מינוי שופטים לבית המשפט העליון, היא אחראית על בחירה של שופטים לכל הערכאות, שלום, מחוזי, בתי הדין לעבודה, אחראית על קידום שופטים, ושוב, לא רק לעליון, אז לכל הערכאות, וגם אחראית על, גם יש לה סמכות להדיח שופטים, להעביר את השופטים מתפקידה. אז זה מסוג הגדרת הדיון, יש לנו דיון הרבה יותר רחב בעצם מאשר מה שנראה מהכותרת שלו, מינוי שופטים. אני אתחיל מהשורה התחתונה שלי, שאומרת שהשיטה הקיימת בעיניי היא שיטה טובה, אפשר לתקן, יש דברים שאני חושב שצריך לתקן, אבל התיקונים צריך לעשות כדי לבצר בעצם את העקרונות של השיטה, והעקרונות של השיטה מבוססים על איזון בין שני אינטרסים חשובים שכל שיטת בחירת שופטים או כל בכלל מערכת משפט צריכה להביא לידי מימוש. אחד זה האי-תלות של השופטים, העצמאות השיפוטית, אז השני זה האחריות הדמוקרטית של השופטים, ומסגרת הזאת היא השיטה לבחירת שופטים אצלנו, שמכניסה, כוללת בתוך הרכב הוועדה לבחירת שופטים, גם שופטים, שלושה שופטים, שני חברי לשכת עורכי הדין, שני שרים ושני חברי כנסת, מצליחה לאזן בין האינטרסים האלה ולהביא את שניהם לידי מימוש, בעצם גם לשמור על איתות השופטים ושההליך יהיה מקצועי, וגם ששיקולים חברתיים, פוליטיים יותר רחבים יבואו לידי מימוש, כמו למשל שיקוף החברה בהרכב בתי המשפט. עכשיו יש אמירה שמרבים להגיד שהשופטים פה בשיטה הנוכחית בוחרים את עצמם, ואז האמירה שהיא לא נכונה. השופטים הם בסך הכל שלושה חברים מתוך הוועדה, יש לבית המשפט העליון, יש צריך להגיע להסכמה של שבעה חברי ועדה, ואז יש כביכול זכות וטו אם השופטים מצביעים כפה אחד, אבל זה משהו שנוצר רק משנת 2008, תיקון שנעשה ב-2008, נוגע רק לבית המשפט העליון, והמטרה שלו הייתה בעצם, שוב פעם, מתוך תפיסה שהתפקיד של בית המשפט העליון השתנה, יש היום ביקורת שיפוטית על חקיקה, ולכן צריך להדגיש יותר את האלמנט של האחריות הדמוקרטית והקונסנזוס בבחירת שופטים לבית המשפט העליון. אני אומר, הדגם שלנו, שיש לנו היום, הוא דגם טוב, במובן זה שהוא עובד, זאת אומרת, מצד אחד הוא מצליח לשמור על התלות השופטים, מצד שני, הוא מאפשר באמת שקילה של שיקולים חברתיים יותר, הוא מאפשר השפעה של הפוליטיקה על הרכב בתי המשפט, אבל השפעה מאוזנת והשפעה איטית, כמו שבעצם צריך. אנחנו לא רוצים שינויים רדיקליים, אנחנו לא רוצים שבתי המשפט יהיו בעצם סוג של כנסת. אז נסתכל למשל בכהונה של שרה אילת שקד כשרת המשפטים, היא בתוך השיטה הקיימת אמרה, הצלחתי לחולל מהפכה שמרנית בהרכב בתי המשפט, לא רק בית המשפט העליון, כל בתי המשפט. אפשר להתווכח אם המהפכה הזאת היא טובה או לא, אבל היא התבססה על השיטה הקיימת והיא טענה שהיא הצליחה על רקע השיטה הקיימת. עוד שינוי אדיר שנעשה בשנים האחרונות, דוקטורנט בשם אלון חספר בדק את הרכב בתי המשפט, את הרכב החברתי של בתי המשפט, והצביע על השינוי הדרמטי שהיה במגוון החברתי של השופטים ברכב בתי המשפט, ב-30 שנים האחרונות, גם מבחינה מגדרית, גם מבחינת שיעור הדתיים שיש בשופטי בתי המשפט, מבחינת מספר הערבים, שם הגידול הוא יותר מתון, מבחינת מספר האנשים שהשופטים שמקורם בפריפריה. שוב, יש כמובן הרבה מקומות לשיפור, וגם פה יש הצעות לתיקון גם בעיניי, אבל השיטה כן מצליחה לעבוד. עכשיו, מה בעצם מוצע לעשות בשינוי של הממשלה מצליחנית לעשות? זה לתת בעצם שליטה מלאה לקואליציה, בבחירת השופטים לכל בתי המשפט, גם העליון, גם יתר בתי המשפט. ובעצם אנחנו נותנים לקואליציה, לממשלה, שגם ככה יש לה שליטה אדירה בישראל על כל מהלך הפוליטיקה, ממעט מאוד איזונים, ההצעה היא לתת לה עוד יותר שליטה.
אז צריך להבין על מה אנחנו מדברים, זה בעצם שינוי מאוד דרמטי שמוצע. עכשיו, אני חושב שאם מסתכלים מבחינה השוואתית, על השיטה הקיימת בישראל, רואים שאני אתחיל קודם כל מבחינת בתי המשפט הנמוכים, שלא מחוזי וכו', הדגם הישראלי, או דגם דמות, כדוגמת הדגם הישראלי, הוא משהו שמואמץ בהרבה מאוד מקומות בעולם, דגם שנחשב דגם טוב. דוקטור אביעד בקשי בטח ידבר עוד מעט, אנחנו כבר דיברנו אחד מול השני בכמה פאנלים כאלה, אז הוא ידבר על, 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 על הזווית שלו על ההשוואה הבינלאומי, אבל הוא בעיקר ידבר, אני חושב, על בתי משפט עליונים. בערכאות הנמוכות, הדגם הישראלי מאומץ על ידי הרבה מאוד מדינות, מאז מלחמת העולם השנייה, הרבה מאוד מדינות ימצאו את זה, מועצת רשות שופטת, זה נקרא במקומות אחרים, זה מועצה יותר גדולה מישראל, מהוועדה לבחירת שופטים בישראל, וזה חלק ממגמה שיש בעולם לנסות למתן את הפוליטיקה בבחירת של השופטים. אנחנו רואים המלצות של ארגונים בינלאומיים באירופה שמדברות על הדגם הזה, בפולין, כשהיה בעצם איזשהו שינוי במועצת רשות שופטת שם, שיש שם משקל גדול לשופטים, והשינוי היה בסך הכל קצת בדומה להצעות שיש היום, של הממשלה, לשנות את מי בוחר את השופטים שנמצאים במועצה השיפוטית הזאת. טריבונלים שיפוטיים באירופה ראו את זה כפגיעה בזכות להליך הוגן ובעצמות השיפוטית. עכשיו, גם בערכאות העליונות שדוקטור בקשי ידבר עליהן ודאי עוד מעט, גם בזה אנחנו רואים מעבר הדרגתי בכל מיני מקומות בעולם לדגם דמות, כדוגמת הדגם הישראלי. בריטניה עשתה רפורמה לפני כמה שנים, קנדה עשתה רפורמה, אנחנו מכירים גם את השיטה בהודו שיש להם שם משקל מאוד גדול לשופטים. אבל גם לגבי יתר הדוגמאות שדוקטור בקשי ידבר עליהן בוודאי, יש כאילו טענה שאומרת בכל מקומות בעולם, רוב המקומות בעולם, נבחרי ציבור בוחרים את השופטים, בישראל זה השופטים בוחרים את עצמם. וזו טענה שיש בה איזושהי סוד של הטעיה. השאלה היא לא אם שופטים או נבחרי ציבור בוחרים את השופטים, אלא בעצם איזה מנגנונים יש כדי לרסן את הממשלה, את הכוח של הממשלה, בבחירת השופטים. ויש כל מיני מנגנונים לזה בעולם, ואם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים שיש כל מיני מקומות שיש בהם שימוש בוועדות מייעצות, או שוועדות מינויים, או התייעצות, אפילו מנהגית, וגם אם לא פורמלית מחייבת, עם שופטים או עם גורמי מקצוע. רואים כל מיני מקומות שבהם נבחרי הציבור אולי בוחרים, אבל הם בוחרים את זה במסגרת כמה רשויות שנבחרות עצמאית, נשיא והסנאט בארצות הברית, שלוש הרשויות השופטת ומבצעת ומחוקקת באיטליה, או אנחנו רואים כמה, שבית הנבחרים בוחר בעצמו, אבל הוא בוחר את זה ברוב מיוחס שמחייב הסכמה של קואליציה ואופוזיציה. רואים כל מיני דגמים שבעצם מנסים לאזן את הכוח או לבקר את הכוח של הממשלה בבחירת השופטים לערכאה העליונה. ההצעה שיש היום איתם הממשלה, בעצם הצעה לתת כוח מוחלט לממשלה, כוח מוחלט לקואליציה בבחירת השופטים לערכאה העליונה, וזה דגם שהוא מאוד מאוד חריג. צריך גם להגיד, התפיסה של איך צריך למנות שופטים אצלנו בבתי המשפט, גם העליון וגם יותר בתי המשפט, צריכה להיות בשים לב לשיטה החוקתית הכוללת, להקשר הרחב יותר שדיברתי עליו בהתחלה. ההקשר הרחב בישראל, קודם כל כזה שיש בו, אין לנו חוקה, אין לנו שריון בחוקה להסדרים, שבמקומות, כל המקומות האחרים, רוב המקומות בעולם יש בהם הגנה על איתלות השופטים, כמו הגנה על קביעות בתפקיד, כהונה עד גיל פרישה. בית המשפט שלנו, בית משפט שונה מהרבה מאוד מקומות אחרים בעולם, בית המשפט העליון שלנו, בית משפט שבעיקר שומע הרהורים, אלפי תיקים בשנה לעומת תיקים אחר, בתי משפט עליונים דומים, זה לא בית משפט חוקתי, בית משפט של הרהורים בעיקר. וצריך גם לשים את הקונטקסט החוקתי או המשטרי הרחב יותר בשיטת בחירת השופטים. יש לנו בעצם שיטה חוקתית, כפי שפרופסור עמיחי כהן הראה במאמר שהוא כתב, שיש בה, שהיא חריגה מבחינת מיעוט האיזונים והבלמים שלה. אז אמרתי, אין חוקה, אין לנו מגילת זכויות בהיקף רחב כמו שיש במקומות אחרים בעולם, אין לנו כפיפות לאמנות בינלאומיות, שני בתי פרלמנט, נשיא בעל זכויות ביצועיות שמגביל את ה... יש איזון בינו לבין בית הנבחרים, אז בעצם הרבה מאוד מהאיזונים והבלמים שיש במקומות אחרים בעולם לא קיימים אצלנו.
עכשיו, ברור שיש מה לתקן בעבודה של הוועדה לפיית שופטים, אני גם כתבתי על זה, ואני גם יש לי כל מיני הצעות, למשל, שיהיה יותר גיוון חברתי בשופטים שנבחרים, אבל מיד על הלב באמת אנחנו חושבים שהמתן שליטה לממשלה למנות את השופטים, זה מה שיתן לנו עכשיו את הגיוון החברתי, אם אנחנו עכשיו נעבור לפוליטיזציה ובחירת שופטים על בסיס שיקולים פוליטיים, לא על בסיס שיקולים מקצועיים, זה באמת מה שיתן לנו את את הגיוון, אני לא באמת, לא חושב שגם בממשלה חושבים ככה. אני אסיים בכמה הערות על מה אני חושב שיקרה אם אנחנו נגיע באמת למצב שבו הקואליציה תקבל שליטה מלאה בבחירת השופטים, ברוח ההצעות של הממשלה. אז קודם כל אני צריך, הערה עוד הערה אחרונה לגבי התהליך שאנחנו רואים, אני חושב. שתי דקות? בערך, נעשה ככה להתכנס. אוקיי, אז קודם כל אני חושב שאם הקואליציה תקבל שליטה מלאה על תהליך בחירת השופטים, אנחנו נראה בית משפט, מה שנקרא captured, שבוי. הוא לא יוכל בעצם לרסן יותר את הממשלה או את הרוב הקואליציוני, זה התפקיד העיקרי שלנו, שלו בשיטת המשטר הישראלית. זה, בין אם זה יהיה על רקע זהות מחשבתית, נאמנויות, כל מיני לחצים הדדים, זה כבר לא יהיה בית משפט עצמאי. בעצם תהיה לנו פגיעה באי-תלות השיפוטית, אנחנו נראה, אפשר לדמיין את ההסקנות המפלגתית שתהיה מעורבת בבחירת שופטים נגיד לבתי משפט שלום, או הצורך של שופטי שלום שצריכים לעלות לקידום המחוזי, איך הם יצטרכו לחצת רגליים לראשי המפלגות, לא נראה פה באמת עצמאות שיפוטית, אנחנו נראה פגיעה במקצועיות, מכיוון שהשיקול המקצועי יהיה משני, לנאמנות הפוליטית, בפחד בערכאות הדיוניות, אני חושב שאנחנו נראה את התופעה הזאת. ולבסוף, מכיוון שאני צריך לסיים, אני מבין. אנחנו נחזור כמובן. אני חושב שהמהלך הזה של שיטת בחירת השופטים הוא חלק ממהלך הרבה יותר רחב, פסקת התגברות, צמצום ביקורת שיפוטית המנהל, שינמוך המעמד של זכויות היסוד, אז קודם כל צריך לראות, בהקשר היותר רחב אין בכלל קוהרנטיות במהלך הזה, זאת אומרת אם אנחנו אומרים שיש כאן, איפה שיש ביקורת שיפוטית חלשה, אנחנו ניתן לבית משפט מקצועי, זה חלק מהטיעון למשל של דוקטור בקשי, ואיפה שיש ביקורת שיפוטית חזקה אנחנו צריכים שיטה פוליטית, אז אין כאן קוהרנטיות במהלך הזה שגם פסקת התגברות, גם ביטול ביקורת השיפוטית וגם מעבר לשיטה פוליטית לגמרי, שיטת הממשלה של בחירת שופטים, וגם מכיוון ששיטת המינוי הזאת היא באה עם עוד שלל הצעות לפגיעה בעצמאות המערכת המשפט, אנחנו נראה כאן פגיעה מאוד מאוד קשה בעצמאות השיפוטית, ופגיעה קשה בדמוקרטיה הישראלית. אוקיי, תודה רבה גיא. אנחנו נשלים את הסבב, אני רואה את השאלות בצ'אט, ואני בטוח שלכולנו יש שאלות, הערות, בואו נשלים את הסבב של הדוברים, ואז נפתח לסבב של שאלות, כך נחזור לכולם מסודר. אז אביעד, בבקשה. טוב, תודה רבה. אז גיא כבר אמר במה אני אתמקד, אני אכן אתמקד במינוי לבית המשפט העליון. אגב, גם לגבי מינויים לבתי משפט נמוכים, אנחנו יכולים לראות לא מעט מדינות שעדיין משאירות את זה בשליטת נבחרי ציבור, וברבות מדינות ארצות הברית בוחרים אפילו בקלפי. אבל אני באמת זה יהיה מוגזם להתייחס גם לערכאות הנמוכות, בעיניי לב הדיון הוא על ערכאת השיפוט העליונה, אני חושב שגם בנושא הזה הרפורמה הוא רכיב שהוא יותר נעוץ, אפשר לומר, ברפורמה הזאת, אני חושב שלגבי בתי משפט נמוכים אפשר יהיה לחשוב גם על וריאציות שונות קצת, וכאן באמת אני, כפי שגיא כבר הקדים אותי, אנחנו מופע נודד, באמת רוצה לתת את המבט למשפט המשווה, וכי תעלה על הדעת פוליטיזציה של הליך בחירת השופטים לערכאת השיפוט העליונה, אז התשובה היא שבעולם המערבי כמעט ולא עולה על הדעת אחרת. והיו הרבה מאוד מחקרים שבחנו מדינות שונות, גם אני ב-2011 פרסמתי מחקר עם 15 או 16 מדינות, והטענה הייתה, לפי מה בחרת, למה את אלה ולמה לא את אלה, אז עשינו מחקר, עשיתי מחקר יחד עם שני חבריי, שי ניצן כהן ושימון עטף, שבחן את כל 36, אז היו, ב-2019, מדינות ה-OECD, שזה בעצם כל
מדינות הנחשבות, יש ביניהם גם כאלה שפחות, אבל כל מדינה נורמלית שאנחנו בעצם חושבים עליה בגדול נמצאת שם. ובחנו את כל הבנק הזה כולו, והתוצאות הן חד משמעיות. כשאני מדבר על ערכת השיפוט העליונה, איפה שזה בית משפט עליון, בית משפט עליון, איפה שזה בית משפט לחוקה, בית משפט לחוקה, כמעט בכל המדינות המשמעותיות, אנחנו רואים שהבחירה היא אך ורק על ידי נבחרי ציבור. לפעמים זה רשות מחוקקת, בעיקר במקומות שבהם זה בית משפט לחוקה. לפעמים זה רק רשות מבצעת, בעיקר במקומות שבהם יש בית משפט עליון, כמו אצלנו, וכאן אני משיב לגיא. אנחנו מדברים על לא מעט מדינות שבהם יש בית משפט עליון, שהוא קודקוד הרשות השופטת לכל דבר ועניין, בכל התחומים, פלילי ואזרחי, ועדיין שיטת מינוי השופטים היא פוליטית לגמרי, ודווקא שם אנחנו מוצאים את ההישענות על הרשות המבצעת בדרך כלל לבדה. זאת אומרת, החריג זה ארצות הברית שבה יש בית משפט עליון, וזה שילוב של רשות מחוקקת ורשות מבצעת, או ליתר דיוק הפוך, רשות מבצעת עם הרשות המחוקקת, כפי שאנחנו יודעים, אולי באמת קצת טיפן ניכנס לפרטים, למי שלא מכיר, בארצות הברית מי שממונה את בית משפט, שופטי בית המשפט העליון הפדרלי, זה נשיא ארצות הברית באישור הסנאט, שבתוכו גם מתקיים שימוע לשופטים, למועמדים, ששואלים אותם מה הם חושבים על כל מיני סוגיות, לרבות מה הם חושבים על אהרון ברק הישראלי. והרכיב הזה באמת, שבו עכשיו מזכירים פה את זה שיש לפעמים בארצות הברית סיטואציה של סנאט לעומתי, ואז יש איזון. אבל בדרך כלל, כששופטים יבחרו, זה לא במצב של הסנאט הלעומתי. זאת אומרת, שופטי בית המשפט העליון, שמכנים בית המשפט העליון, כמעט כולם, אולי כולם, התמנו בסיטואציה שבה הסנאט נמצא בדיוק באותו צד של הנשיא. ואכן, אובמה מינה שופטים שמאוד מזוהים עם הקו שלו, טראמפ מינה שופטים שמאוד מזוהים עם הצד שלו, ואגב, אפרופו עצמאות השפיטה, זה לא עזר לטראמפ בשלב שבו הוא ערער על תוצאות הבחירות, והשופטים שהוא עצמו מינה ידעו יפה מאוד לדחות את טענות הסרק שלו. להבדיל מאשר אירועים שהם אירועים יותר אידיאולוגיים, ששם באמת באה לידי ביטוי הבחירה שלו, כמו שבאה לידי ביטוי הבחירה של אובמה בשופטים שהוא מינה. אז באמת כדי לתת עוד קצת הדגמה, בגרמניה שופטי בית המשפט לחוקה מתמנים על ידי שני בתי המחוקקים שלהם, בונדסטאג, בונדסטראט, בצרפת מחלקים את מינוי שופטי המועצה החוקתית לשלושה גורמים נבחרי ציבור, שזה נשיא המדינה, נשיא הבית העליון ונשיא הבית התחתון, זאת אומרת שלושתם נבחרי ציבור, לא מתחלקים עם הרשות השופטת עצמה, וכן הלאה. כשאני מדבר על, כפי שאמרתי, על רוב מדינות האנגלו-אמריקאיות, כמו קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, אנחנו יכולים לראות שבעצם נשענים אך ורק על הרשות המבצעת. לפעמים יש ועדה מייעצת, אבל היא מייעצת בלבד. ועדה מייעצת של גורמי מקצוע, אבל אפשר לקחת גם מועמדים שהיא לא המליצה עליהם. זאת אומרת, זאת לא ועדה מסננת. כשאני מדבר על יפן, מעורב בזה אפילו משאל עם חוץ מהרשות המבצעת, וכן הלאה, והמדינות שאני מדבר עליהן זה אירלנד, הולנד, דנמרק, שוודיה, נורווגיה, פינלנד, איסלנד ורבות אחרות. זאת אומרת, 26 מדינות, מתוך 38 מדינות ה-OECD, מאז המחקר שלנו הצטרפו עוד שניים, בוחרות את שופטי הערכאה החוקתית העליונה שלהם אך ורק על ידי נבחרי ציבור. עוד שבע בוחרות לפחות שני שלישים משופטי הערכאה החוקתית העליונה שלהם, על ידי אך ורק נבחרי ציבור, כאשר את היתרה בוחרים השופטים עצמם, אבל גם היתרה שהיא בין שליש לשישית, נבחרת על ידי שופטים שברובם מונו על ידי נבחרי הציבור. בקבוצה הזאת אפשר למצוא את איטליה, ספרד, פורטוגל. יש מכל 38 מדינות ה-OECD, בסך הכל עוד 4 מדינות חוץ מישראל, שבהם יש וטו אפקטיבי לאנשי מקצוע על בחירת השופטים לערכאה החוקתית העליונה. יש לנו את בריטניה, שזה אגב חדש, רק מאז 2009, שהיא עברה למודל הזה, ולוקסמבורג, אבל מאוד מעניין שבריטניה ולוקסמבורג לא מאפשרות לבתי המשפט שלהם, כולל הערכאה החוקתית העליונה שלהם, אפשר לקרוא לה ערכאה לא חוקתית בעצם, לפסול חקיקה ראשית. בריטניה כי אין לה חוקה, ולוקסמבורג למרות שיש לה חוקה לא נותנת את האפשרות הזאת, בדומה להולנד, שגם כן לא נותנת את האפשרות הזאת למרות שיש לה חוקה. זאת אומרת שיש קורלציה בין השאלה איזה סמכות יש לבית המשפט, להכריע את הכרעות המחוקק, כן? לבין השאלה באיזה שיטה אני ממנה את השופטים לערכאה הזאת. גיא,
שואל בצדק על הרפורמה, הרפורמה הזאת נותנת לבית המשפט סמכות לפסול חוקים, זה נהיה כמו קנדה, לא נהיה כמו בריטניה. וזאת אומרת שאם אני מסכם ומגיע בסופו של דבר למדינות היחידות שהן שותפות לישראל מכל מדינות ה-OECD, שבהן יש גם סמכות ביקורת שיפוטית על חוקים, וגם וטו אפקטיבי למינוי לערכאה החוקתית העליונה, החברות היחידה של מדינת ישראל זה טורקיה ויוון. אז קודם כל שנבין איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, שואלים, רגע, מהי מקצועיות השפיטה? כשאני נותן לאנשים שהם נבחרי ציבור ולא לשופטים עצמם או לאורחי הדין, אגב, במאמר מוסגר, אורחי הדין זה בכלל פרסה גדולה, זאת אומרת, כי זה לא שאנחנו מקבלים את העוצמה המקצועית של קהילת אורחי הדין בישראל שם, אנחנו מקבלים בסך הכל סוג של ועד עובדים עצמאיים, שמיעוט מזערי מאורחי הדין מצביע לו, אחוז ההשתתפות בבחירת לשכת עורכי הדין האחרונות היו 28% מעורכי הדין, מתוכם פחות מ-16% מכלל עורכי הדין בחרו בראש הלשכה המכהן, זאת אומרת אנחנו מדברים על בן אדם שלא מייצג אפילו שישית מעורכי הדין, וגם השישית שבחרו בו בחרו בעצם את מי שיארגן לו את הכנסים טוב יותר, או במקרה ה... יותר ענייני, ישמור על המקצוע מפני הצפת המקצוע תוך התנהלות גילדאית נגד הסטודנטים המסכנים שרוצים להיכנס גם כן להתחרות בעורכי הדין הוותיקים. זאת אומרת, לעשות מזה פתאום איזשהו ייצוג של החברה הישראלית, זה הדבר אחד שאני כבר שמח, זה שנראה לי שעם כל עוצמת הוויכוח הגדולה, אני מתקשה לזהות כאלה שמצליחים בהצלחה רבה להתווכח על השאלה שעורכי הדין לא עורכי הדין. לשכת עורכי הדין, נציגי לשכת עורכי הדין, שזה משהו אחר, אמורים להיות בתוך האירוע הזה. בכל אופן, אם אני מדבר על השאלה של מקצועיות, אז אני שוב משתמש במשפט המשווה. האם בארצות הברית אין שופטים מקצועיים? בגרמניה אין שופטים מקצועיים? בקנדה אין שופטים מקצועיים? רק בית המשפט שלנו הוא הכי מקצועי בעולם? יש כאלה שיש להם את ההנחת המבוקש הזו. אני רחוק. מלקבל אותה כעובדה מוגמרת, שאנחנו אור לגויים, רק בית המשפט שלנו הוא בית המשפט הכי מקצועי שיש. לגבי שאלה של עצמאות, האם שוב, בכל המדינות שמניתי, בכל משפחת העולם המערבי, כמעט בכל משפחת העולם המערבי, בתי המשפט הם לא עצמאים, רק לנו יש בית משפט עצמאי. מבחינת החשש לפוליטיזציה של ההכרעות, במובן הלא נכון שלהם, לא במובן של גיוון ערכי, אלא במובן של הכרעה לפי איזשהו סוג של אינטרס פוליטי, ובעיקר ביחס לאמון הציבור, שההכרעה היא נקייה, מי שחושב שאמון הציבור באחרות בית המשפט שלנו נהנה מאמון פוליטי של מחנה הימין, שהוא זה שכרגע מרגיש מתוסכל מהרכב בית המשפט, היא גבוהה יותר ממה שמקובל במדינות המערב, אני לא יודע איפה הוא חי, אני חושב שאם תצאו לרחוב, ותשאלו אנשים, בוודאי במחנה הימין, ולהערכתי גם במחנה השמאל יהיה חלק שיגיעו למסקנה, שיכול להיות שהתוצאה למשל של פסק דין דרי הייתה שונה עם השר דרי, עם אותם כתבי אישום, ועם אותה הרשאה היה שר בממשלת גנץ או לפיד. זאת אומרת, אנחנו לא נמצאים, זה לא שגור ורסוס... ביד כך עוד שתי דקות בסבב הזה? טוב, בסדר, אז אם כך אני רק אחתוך את עצמי לשנייה אחת. עכשיו, מה אני משיג על ידי זה? סליחה שאני רק אומר לכל הצופים, אתם יכולים לשים את ה... יש לכם מצד ימין למעלה אפשרות לעשות ספיקר, ואז אתם רואים רק את הדובר, ולא את כולם, סליחה, שכתוב יו למעלה, אז תסתכלו, כל אחד איך שנוח לו, ולדוברים אני רק אומר שאנחנו כמובן נחזור לכולם, אז אביעד בבקשה ככה תקדש. בסדר, אז אני את המענה לשאלה של האיזונים והבלמים, שזו השאלה המרכזית שמענים בפנינו, אני אשאיר לשלב הדיון, אבל אני כן אתייחס לשאלה גם, מה אני מרוויח, מה האזרח הקטן יכול להרוויח? אז קודם כל, האזרח הקטן נשמע להרוויח שהעולם הערכים שלו יבוא לידי ביטוי גם במערכת המשפט. זאת אומרת, גם השאלה הערכית, הדמוקרטית, כן, היא מאוד מאוד חיונית ורלוונטית לדיון. אבל גם מבחינת היכולת להשפיע על דפוסי העבודה המקצועיים של מערכת המשפט. כי כאשר יש לי שלושה שופטים ושני עורכי דין שיש להם רוב אוטומטי, בתוך הוועדה לבחירת שופטים,
אין לנבחרי הציבור את היכולת לבוא ולדפוק חזק על הראש של מערכת המשפט ולהגיד, אני מצפה מכם להתנהלות אחרת. אני מצפה מכם להגביר את הקצב פי 4 ופי 5. לא רק על ידי עוד תקציב, לא עוד תקנים, לא עוד שופטים. אולי תכתבו פחות דיסרטציות של, של עשרות עמודים ולפעמים של מאות עמודים, ובמקום זה תטפלו בהרבה יותר בעיות קטנות של, של אנשים ממשפט פלילי ומשפט אזרחי. אולי סדרי התעדוף שלכם בבית המשפט המחוזי לא יהיה להתחיל לדון בכל מיני עתירות סבירות, שזה נושא אחר שלא נספיק להגיע אליו הערב. אבל על פני אנשים שמחכים בתור עם ערעור פלילי מהשלום, או עם תיק אזרחי כזה או אחר, כשיש לנבחרי הציבור את היכולת להשפיע על מינוי השופטים, ממילא יש לציבור את היכולת לבוא ולזעוק מרה, כואב לי, משהו פה לא עובד, משהו פה חסר לי, אני דורש איזשהו תיקון, איזשהו שיפור, והשיפור הזה בסופו של דבר מחלחל. לעומת זאת, אם מי שהציבור יכול להשפיע עליו, שזה נבחריו, אין לו סיי, או אין לו סיי מספק, אין לו יכולת הכרעה, כן, אני בהחלט מבקש שתהיה דומיננטיות הכרעתית לנבחרי הציבור. אם אין לו את הדומיננטיות ההכרעתית, ומערכת המשפט יכולה לבוא ולומר, השופטים ועורכי הדין עושים יד אחת, לשכת עורכי הדין, זה שוב לא עורכי הדין, זה לשכת עורכי הדין, יכולים לעשות יד אחת ולצופף שירות ולבוא ולומר, אנחנו יותר אוהבים להמשיך להתנהל ככה, לא יודע, מכל מיני סיבות, לעורכי הדין יכול להיות גם אינטרסים לגמרי כלכליים בעניין הזה, כי אם המשפט הוא משפט ודאי ויותר מתקתק, אז פחות פונים לעורכי הדין, וגם לסטודנטים שלנו תהיה פחות פרנסה, אבל הציבור עצמו למשל יהיה נזכר מזה יותר, יש אינטרס מוסדי למערכת המשפט ובמיוחד לעורכי הדין, כן, למשל לייצר את המצב הזה שתהיה המון המון, שתהיה משפטיזציה גבוהה, אז אם לציבור אין את היכולת לדפוק על הדלת של נבחריו ולנבחריו בכלי שני, יש את היכולת לבוא ולכוון את מערכת המשפט על ידי מינוי השופטים, אז אנחנו בבעיה. ולכן שינוי שיטת בחירת השופטים, וכאן אני כבר מדבר על כל הערכאות, למרות שאני במשפט משווה התמקדתי רק בערכאה העליונה, יש חשיבות רבה ליכולת הזו. תודה, תודה אביעד. בואו נשלים את הסבב עם חסן, בבקשה. כן, ערב טוב לכולם ותודה על ההזמנה. כאן למעשה אנחנו רואים שבשיח הישראלי לגבי השאלה הזו ולגבי הרפורמה, אנחנו רואים שאכן יש שני מחנות, אחד רואה שכאן יש פגיעה בעצמאות השפיטה, יש פגיעה בדמוקרטיה ויש קץ לדמוקרטיה, והצד השני מתייחס לכוח של בית המשפט העליון, מדובר בכוח עדיף על בית המשפט העליון, כוח שמתערב על יתר המידה בהחלטות הפוליטיות, ולכן צריך להגביל את בית המשפט העליון. אני לא עם זה ולא עם זה. אני רואה שאכן יש בעיה רצינית בשני הטיעונים של המחנות. ואולי זה מסביר מדוע יש שתיקה, אנחנו רואים יש שתיקה מסוימת, מהצד של האזרחים הערבים לגבי כל מה שנוגע לבית המשפט העליון, למרות שכולנו מסכימים, או הרוב שלנו יסכים, שאכן הרפורמה תפגע במיעוטים ותפגע בזכויות הערבים, אולי הם יהיו הקבוצה העיקרית שהיא תפגע, אבל בכל זאת יש שתיקה. מדוע יש שתיקה ומדוע אכן העמדה שלי שונה? אני לא רואה שאכן בית המשפט העליון הוא כפי שמתאר אותו המחנה שמייצג אותו גיא, ולא כפי שמתאר אותו המחנה שמייצג אותו אביעד. אנחנו מדברים עם נקודת המוצא לוויכוח, לדיון עצמו, הוא התערבות בחקיקה של בית המשפט העליון, אז אני יכול לספר סיפור אחר. על החקיקה, מאז חקיקת חוקי היסוד ב-1994, כל החוקים שנגעו לשוויון של הערבים, בית המשפט העליון, אישר אותם. אישר פעמיים איסור איחוד משפחות, שאין דוגמה לחוק הזה בעולם, שאוסרים על איחוד משפחות של אזרחים. אישר חוק ועדות קבלה, אישר חוק הנכבה, אישר חוק העלאת אחוז החסימה, אישר חוק ההדחה, אישר חוק החרם, ואישר החוק הגדול ביותר והחשוב ביותר לימין, חוק יסוד הלאום. ולכן אנחנו לא רואים שכן מדובר בעצמאות שפיטה ובית משפט עצמאי שדן לפי ערכים דמוקרטיים. אגב, מאז סיום הכהונה של בית המשפט של ברק לא התקבל פסק דין אחד בעניין של השוויון של אזרחים הערבים, פסק
הדין האחרון שהתקבל, היה בהרכב של 7 שופטים בעניין של סיווג האזורים, לסיווג היישובים לאזורי עדיפות לאומית, וגם הפסק הדין הזה עצמו ליושם. לגבי סוגיית הכיבוש, כאן יש בעיה רצינית בסוגיית הכיבוש, גדה המערבית, רצועת עזה, מזרח ירושלים, אנחנו גם רואים בית המשפט העליון לא מתערב בהחלטות המערכת הפוליטית בכל התחומים, ועל אף הבהירות של המשפט הבינלאומי ההומניטרי, ואנחנו יכולים להביא דוגמאות רבות, הריסת בתים, החזקת גופות, הסגר על עזה וכו' וכו' וכו'. ועל כן זה מקשה על הסוגיה לבוא ולדבר על עצמאות השפיטה, וגם זה מקשה על הוועד לבוא ולומר שבית המשפט מתערב. לכן יש בעיה אצל הוועד להצביע מה בדיוק הבעיה שלו בהחלטות של בית המשפט העליון. הוועד מתמקד בסוגיית המקרו, ובוחן בית התפקוד של בית המשפט, לא התפקוד, המבנה המוסדי של בית המשפט העליון, יחסית למדינות אחרות, ומגיע למסקנה, אין מדינה או חוץ מטורקיה ויוון, ששיטת המינוי כמו השיטה הישראלית. אבל הוא לא מצביע לנו במה מפריע לו בהחלטות של בית המשפט העליון. זו סוגיה מהותית, זו סוגיה חשובה, בגלל שאנחנו מדברים על בית המשפט העליון שקיים 70 שנה. אנחנו לא מדברים על סוגיה שבית המשפט העליון קם אתמול. ולכן הסוגיה הזו היא עיקרית. ולא רק זו, אלא גם אנחנו מדברים על מנהג של מינוי שופטים שהוא קיים 70 שנה, זה מנהג שיפוטי חוקתי, שאתה לא משנה אותו רק בגלל שינוי הרכב של קואליציה, ולכן הנימוקים צריכים להיות נימוקים רציניים ביותר לבוא להגיד לנו, מדוע בית המשפט העליון כשל מבחינתו הוא של הוועד, בתפקוד שלו כבית משפט עליון ישראלי. את זה אנחנו לא שומעים. מה אנחנו שומעים מהוועד? ועד עושה השוואה עם מדינות דמוקרטיות בעולם. אבל ההשוואה הזו, השוואה מאוד מאוד בעייתית. חלק מנהגה התייחס לכך. אנחנו במדינה, מדינה היחידה בעולם, היחידה בעולם, שערך השוויון הוא לא מעוגן ולא מוכר, כערך חוקתי. הבאת דוגמאות גרמניה וקנדה. בגרמניה וגנדה ורוב המדינות שציינת, גם כשחלק מהם יש פסקת התגברות, יש סייג על פסקת התגברות, שאתה לא מגיע בעיקרון השוויון, איסור אפליה וכבוד האדם. אתה כאן לא מכיר בעיקרון השוויון. אתה מכיר בחוק יסוד הלאום. כלומר, אנחנו לא התחלנו דיון שהמדינה צריכה להיות מדינה לכל אזרחיה. אנחנו מדברים על מדינה יהודית, שאין לך דוגמה כמוה באף מדינה שאתה התייחסת אליה. גם בעניין של הפרדת הרשויות. אנחנו מדברים במקרה שלנו הישראלי על שתי פיקציות. כאן לא מדובר על שלוש רשויות הלכה למעשה, הרשות המבצעת והמחוקקת הם כמעט אחת, יש הרמוניה, המבצעת שולטת במחוקק. אנחנו יש לנו עוד פיקציה, מה שנקרא הסמכות של הרשות המכוננת והרשות המחוקקת. זו פיקציה, אותה רשות. היא עושה חוקי יסוד וגם חקיקה רגיל וגם רגילה, והיא גם נשלטת על ידי הרשות המבצעת. ולכן יש שתי רשויות כאן במדינת ישראל, אחת שהיא מבצעת מקף מחוקקת, ומולה הרשות השופטת. אגב, אם יש בלם קטן במדינת ישראל, אתה גם רוצה לפגוע בו, הרפורמה, אני אתייחס לוועד כאילו כמייצג של הרפורמה, היועץ המשפטי לממשלה, התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה הוא גם בלם ומאזן פנימי, כלומר בא ואומר לרשות המבצעת, אתם כאן עוברים על החוק, לא עוברים על החוק, וגם את זה אתה רוצה להוריד. אז מה אתה משאיר אותנו? אתה משאיר אותנו עם רשות אחת. רשות המבצעת שולטת במחוקקת ושולטת ברשות השופטת. זו בעיה רצינית, בהיעדר חוקה, חוקה לא קיימת, וגם
סוגיית שלטון החוק בחלק ניכר במדינת ישראל לא קיים. למה אני מתכוון? כל סוגיית הגדה המערבית ורצועת עזה היא סוגיה שלא מוסדרת בחקיקה ראשית. אנחנו לא בודחים את החוק הישראלי, בודקים מה הזכויות, לדעת מה הזכויות של תושבי רמאללה. אין לנו רפרנס שם. כלומר, כל סוגיית הכיבוש היא לא מוסדרת בחקיקה. מי שהסדיר אותה, בית המשפט העליון, הוא קובע מה גבולות שלטון החוק בגדה המערבית ורצועת עזה. לא החקיקה הראשית, בכלל. לכן אתה בא ואומר, גם את זה יהיה פוליטי, וגם הוא לא יהיה קיים במובן הזה שיקבע את שלטון החוק, כי התפקוד שלו צריך להיות אחר, אי התערבות או התערבות מינימלית. לכן, ההשוואה שאתה מקיים היא השוואה בעייתית, אתה לא יכול להביא לנו מדינה אחת שאתה משווה לנו איתה, שיהיה בה חוקה. אתה לא יכול להביא לנו מדינה אחת שאתה משווה אליה, שעקרון השוויון הוא לעקרון עיקרי. אתה לא יכול להביא לנו מדינה אחת בעולם, שעל אף המינויים הפוליטיים, בית המשפט מותר לו לפגוע בעיקרון של מדינה אזרחית, מדינה של האזרחים. גם הניסיון של אביעד והמחנה שלו להציג את הדברים כאילו, זה ויכוח לגיטימי בין ליברלים ושמרנים, הוא גם בעייתי. אנחנו מכירים את השמרנות משהו אחר. הזרם השמרני המשפטי הוא זרם שבא ואומר, צריך לקיים את העבר, ליישם את העבר, לשמור על המנהג הפוליטי. מי שכאן מייצג את העבר ואת השמירה עליו, הוא גיא, לא אתה, אתה מהמחן. אתה רוצה לחסל את המנהג. ולא רק זה, זה מה ש... אז רק עוד שתי דקות רק? עדיין לא דיברתי, לא התחלתי. בסדר, אני אנסה. אני אנסה. וזה השמרנות האנגלית, אבל יש לנו את השמרנות האמריקאית, שאולי תשווה אליה. שמרנות האמריקאית, אתה לא יכול להשתוות אליה. מהו השופט השמרן בארצות הברית? שופט שרואה שכל האזרחים שווים, מדינת כל אזרחיה, אסור לשחור או לבן שיהיו לו זכויות יתר, ולכן הוא דוחה עדפה מתקנת. אתה תקבל את זה? השופט השמרן בארצות הברית אומר, חופש הביטוי לכולם. אסור להגביל חופש הביטוי למען שמירה על דמוקרטיה או לא. אסור להתערב. אתה תקבל את זה? אתה לא תקבל חוק יסוד הלאום שלך? הוא דוחה את הכל. לכן אתה לא מדבר על שמרנות, במובן האנגלי או האמריקאי, אתה רחוק מזה, אתה מדבר על פוליטיקה ימנית ישראלית. ולכן, עכשיו אני אגע במינוי עצמו של השופטים. אז מה, איך תהיה? המינוי לא תהיה לפי שיטת שמרן וליברל, אלא שיטה פוליטית ישראלית ימנית. ויש דבר בפוטנוט אני אומר אותו, אני לא מבין מדוע הדבר הזה מפריע לבעד, כאשר הוא יודע ששלושה שופטים ליברליים יוצאים תוך שנה, חיות, פוגלמן וברון, אני חושב לא נשאר בית המשפט העליון, אולי חוץ משני שופטים ליברליים, מדוע אתה מכניס את עצמך ויוצא לעצמך בעיות? זה עניין אחר, נדבר עליו בנפרד. אבל אם העניין הוא העמדות פוליטיות, והדיון יהיה מינוי שופט לפי העמדות הפוליטיות, אז קודם כל אנחנו בתור פוליטיקאים נבחן, מה העמדה שלך לגבי חוק יסוד הלאום? אם הוא נגד או מסתייג, אני חושב שהוא לא יתמנה. מה העמדה שלך לגבי הכיבוש? אם אתה רואה שהגדה המערבית ורצועת עזה שטח כיבוש או שטח מארץ ישראל? אם הוא יגיד לנו שזה שטח כיבוש, אנחנו לא נמנה אותו. נשאל אותו מה לגבי העניין של השוויון. אם הוא יגיד לנו השוויון הוא ערך בסיסי ויסודי, יכול לקעקע את ההגדרה של מדינה יהודית, הוא לא נמנה אותו. ונשאל אותו לגבי דת ומדינה ומגדר. ואם נמצא אותו שהוא לא בעד הפרדה ובעניין מגדרית בכל התחומים, אנחנו גם לא נמנה אותו. ולכן, לא במקרה, מי שתומך ברפורמה הזו, הם המחנה החרדי בגלל דת ומדינה, ומחנה הימין המתנחלי בגלל הכיבוש ובגלל הערבי. אלה שתי הסוגיות שיפגעו, דת ומדינה והפלסטינים בכל מקום, אבל
עכשיו לא יסתיים, כי צריך להגביל חופש הביטוי עצמו. לכן אני מתנגד לרפורמה הזו, וגם מסיבות רבות אחרות, אני מסיים כאן. תודה חסן. כמובן ניתן לשלושתכם עוד להגיב ולענות. אני מציע שנפתח עכשיו סבב של חברי הפקולטה שלנו שנמצאים כאן איתנו בפאנל. אני גם ברשותכם מפנה שאלה לכל אחד מכם, ואני מציע שתעשו, אחר כך תחליטו למה אתם עונים ולמה לא, אבל בכל זאת לפני שאני מעביר לחברים, אז שאלה לכל אחד בבקשה, לגיא ולחסן, זו שאלה דומה, זאת אומרת, גיא, בעיקר שמענו מה לא, הייתי שמח שאם תוכל להגיד לנו איזה שינויים במצב הקיים, אתה כן חושב שצריך לעשות, ומה, אולי אפילו מה מתוך הרפורמה הזאת כן ראוי בעיניך, יש, וגם חסן, שאלה דומה, בגדול, האם אתה מתנגד לכל הרפורמה כמו שהיא, או שבכל זאת מצאת משהו שבא, שאתה חושב שאפשר יהיה לאמץ ממנה, אל תענו לי מיד, אנחנו נעשה סבב ואז תוכלו לענות, ואביעד, שאלה אחת אליך, דיברת על המעורבות של נבחרי ציבור, ראיתי שגם בצ'אט השאלה הזאת עלתה קודם, העניין הגדול הוא שגם החשש הוא מקואליציה, אבל מה בדיוק המונח נבחרי ציבור הוא מונח שצריך למנה אותו בתוכן, אז מה בדיוק הכוונה נבחרי ציבור בין קואליציה, אופוזיציה, איך בדיוק יהיה האיזון הזה, ותוכל לומר לנו מה דעתך. בואו נפתח לחברים, אז עמיחי, בבקשה, אחר כך הלאה ויובל, בבקשה. אני ברשותך, אלעד, לפני שאני אגש לשאלות, אני בכל זאת כן רוצה, אנחנו... זה הפגישה הראשונה, אבל הפגישות הבאות, אז אנחנו נלמד ונשתפר, כן? אז היינו צריכים אולי להתחיל עם, אבל זה גם מקום טוב לעשות את זה, עם איזה סידור קצר של מה המצב הקיים וההצעות, אני עושה את זה ממש במבזקים, כן? במצב הקיים היום, הוועדה לבחירת שופטים מורכבת משני שרים, ביניהם שר המשפטים, שהוא יושב ראש הוועדה, שני חברי כנסת, לפעמים, הרבה שנים היה אחד מהאופוזיציה, אבל זה לא הכרחי, שני נציגים של לשכת עורכי הדין, ושלושה שופטים של בית המשפט העליון, מביניהם גם נשיא או נשיאת בית המשפט העליון. זה המצב הקיים. לבחירת שופט לבית משפט שלום או מחוזי צריך רוב רגיל בוועדה, ולבחירת שופט לבית המשפט העליון 7 מתוך 9. ההצעות, יש בעצם שתי הצעות, ההצעה הראשונה של שר המשפטים יריב לוין היא בעצם להרחיב את הוועדה, במקום שני נציגי לשכת עורכי הדין להוסיף עוד שר ועוד חבר כנסת, ולקבוע שאחד מחברי הכנסת, יכול להיות בצורה של ראשי ועדות, לא חשוב כרגע בדיוק מה המנגנון, אחד מחברי הכנסת בוודאי יהיה מהאופוזיציה, ולהוסיף לוועדה, אז זאת אומרת, יש לנו כבר 6 נבחרי ציבור, כן? 3 שרים ו3 חברי כנסת, ולהוסיף עוד 2 נציגי ציבור שימנה שר המשפטים, זאת אומרת, להרחיב את הוועדה ל-11. הטענה של שליטת הקואליציה מבוססת על ההנחה ש3 שרים פלוס 2 חברי כנסת מהקואליציה, פלוס 2 נציגי ציבור שממנה שר המשפטים, הגענו ל-7 קולות שנמצאים על ידי הקואליציה, כן, אז זה תגיע ל7 שנשלטים על ידי הקואליציה, זו הטענה. יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציע הצעה מעט שונה, הוא גם הוא הציע, כן, זה מה שאני חושב, אביעד אמר, זה להוציא את חברי את לשכת עורכי הדין, יש כאן איזה תמיכה של שניהם, כן, אז במקום להוסיף עוד שר ועוד חבר כנסת, והשופטים לשנות מ3 שופטים של בית המשפט העליון לנשיא בית המשפט העליון, ושר המשפטים יבחר גם נשיא של בית משפט מחוזי ונשיא של בית משפט שלום בדימוס, נשיאים בדימוס של בתי משפט. הוא לא הבהיר מה עמדתו לגבי השאלה של הרוב של השבעה, שזו שאלה
חשובה, האם יישמר הכלל שלפיו לבית המשפט העליון צריך רוב של שבעה. זה אני אומר בקיצור, ודאי תרצו להעיר עוד הערות, אני רק ככה ליישר איזה קו. עכשיו אני, ברשותכם, רוצה לשאול בקצרה שאלה לאביעד, או אולי תהיה טיפ-טיפה יותר ארוכה, ושאלה לגיא ולחסן. לאביעד אני אומר, תראה, אני מכיר ומוכיר את העבודה שלך כבר הרבה שנים, אבל המצב, עמדתך השתנתה, לא עמדתך האישית, אלא עמדת העמדה שאתה תומך בה השתנתה. היא הייתה עמדת אופוזיציה, כן, ביקורתית, ועכשיו היא הפכה להיות עמדת קואליציה. אז למה זה משנה? זה משנה כי אתה צריך להסביר כל מיני דברים. למשל, נניח שגיא צודק, והשיטה המקובלת בעולם שאתה מצביע עליה, אתה אומר תמיד נבחרי ציבור, אבל הוא מראה לך שבהרבה מדינות זה נבחרי ציבור, אבל לא הקואליציה לבד. גם המדינות שאתה הבאת, כן? גרמניה, זה נכון, שני הבתים, אבל צריך רוב מיוחד. או ארצות הברית, סליחה שאני מאיר, זה לא רק שתי הרשויות. הסיבה שלפיה שופטים נבחרים, בעיקר בהסכמה, זה בגלל ששופטים בוחרים את מועד הבחירה. השופטים בארצות הברית אין להם מועד פרישה. אז אם הם לא מתים, יש מקרי, אם שופט מת, שזה קרה פעמיים, וזה מה שהביא השינוי הגדול, בבית המשפט העליון, אז הוא לא יודע לבחור. אבל רוב המקרים ששופטים נבחרים, זה השופטים, זה לא נכון שאין להם וטו על הבחירה. יש להם וטו על הבחירה. אתה פשוט לא רואה אותו, זה, לא, זה וטו סמוי. כשהוא מתפטר, הוא מתפטר מהתפקיד שלו, כשהוא יודע שהמחליף שלו יהיה מישהו שבעמדתו. זה היכולת של ההשפעה של שופטי בית המשפט העליון. אבל נעזוב את זה רגע. אני רוצה לחזור לנקודה. נניח שגיא צודק ואתה צודק גם. חלק מהשיטות כך וחלק מהשיטות כך. אתה צריך להסביר למה אתה לא בוחר בשינוי המינימלי, למה אתה בוחר בשינוי המקסימלי, כי אתה מזיז. שינית את העמדה, אתה עכשיו לא ביקורת, אתה לא אופוזיציה, אתה קואליציה. למה לא מספיק להזיז קצת? לא יעבוד, תזיז עוד. אבל אם אנחנו שמרנים, כמו שאמר חסן, או בכל, בכלל, מידתיים, או סתם אנשים רציונליים, ואנחנו באים לשיטה שעבדה במשך איקס שנים, לא עבדה טוב, לא עבדה מספיק טוב, יש לך ביקורת, אז למה אתה לא מסתפק בעניין בשינוי המינימלי? למה אתה הולך ישר לשינוי המקסימלי? השינוי, אם היית מציע, אתה אומר, תשמע, צריך נבחרי ציבור, אבל אני בעד שני שליש בכנסת, כמו שמקובל בכל מיני מדינות. או אני בעד שנציגי הציבור שמציע השר לוין, ייבחרו לא על ידי הקואליציה, ייבחרו מחוץ. היה לי יותר קל לקבל את, לא, לא, זה לא כלפיך, תום הלב של ההצעה. אז או, באמת הוא מתכוון שזה יהיה בחירה על ידי נציגי ציבור, אבל הוא לא רוצה להשתלט על זה בעצמו, זה לא העניין הקואליציוני, זה באמת הוא רוצה את הנציגי ציבור, אז תלך לקראת. אבל כך, כפי שזה עכשיו, זה המקסימלי. גם נציגי הציבור נבחרים על ידי שר המשפטים, שזה בעצם כמו חברי כנסת מהקואליציה, מה זה משנה? גם זה לכל הערכאות, אתה התעלמת, אבל אז למה לכל הערכאות? למה לא רק לערכאה העליונה? גם שליטה מוחלטת של הקואליציה, זה מצטרף, כן, גם החלשה ויותר קשה ביקורת שיפוטית וכולי. אני חושב שמי שנמצא בעמדת הכוח, צריך להסביר למה הוא לא מסתפק בשינוי יותר מינימלי. עכשיו אני אלך לשאלה ברשותכם לגיא ולחסן. הטענה שאני שמעתי, ויש בה איזה אמת, ואני הייתי שמח לשמוע את ההתייחסות שלכם, היא שהרי זה יעבוד לשני הצדדים. זאת אומרת, נכון שהכוח ניתן לפוליטיקאים עכשיו, שהם במקרה מימין, אבל השלטון התחלף, כשהוא התחלף, הרי השופטים לא ממונים, לא מתחלפים כולם בעת ההחלפה של השלטון. אז כשהתחלף השלטון, יהיה כוח לצד השני, למנות שופטים לפי הפוליטיקה שלו, אז אם זה הולך לשלטון קואליציוני של צד אחד, אז יהיה שלטון קואליציוני של צד אחר. זאת אומרת, למה זה לא נכון, האיזון הזה בין שתי ה...
תודה, תודה, מיכאי. הלאה, בבקשה. ערב טוב לכולם, תודה לדוברים. יש לי שאלה, כמה שאלות לאביעד. אביעד, דבר ראשון, אני חושבת שההשוואה שאתה עושה עם מדינות ליברליות מערביות היא מטעה והיא לא מדויקת, משום שאנחנו לא יכולים רק לשוות באופן בינארי, רק בעניין של איך שופטים מתמנים, פה זה פוליטי ופה זה דרך הרשות המבצעת, משום שאנחנו צריכים גם להסתכל על המשטר החוקתי בכל מדינה מערבית שאתה ציינת, והאיזונים והבלמים במקומות האלה הם הרבה יותר עמוקים בלשון המעטה ממה שקיים במדינת ישראל. עכשיו, אם ניקח למשל, החלק המטרה שלה, חלק גדול, המטרה הגדולה של התוכנית, של הרפורמה, זה בעצם לבוא ולהגביל את הכוח, את מי שיש לו את הכוח לבקר את השלטון, בעיקר בית המשפט העליון, שבעצם הגורמים האלה הם שאמורים לשמור על זכויות האדם מפני עריצות הרוב. במדינות ליברליות מערביות, חוץ ממה שהזכיר פה חסן, שבעניין ההגדרה שלהם, החוקות, ארצות הברית וקנדה, יש להם חוקות מאוד חזקות, civil rights מאוד חזק, המדינות אירופה המערביות, גם מדינות אירופאיות, חוץ מהשיטה שקיימת באותה מדינה וההגדרה שהיא מדינת כל אזרחיה, מבוססת על שוויון מלא לכל מישהו אזרח, יש להם גם ביקורת עליהם, על המדיניות, על הרשות המבצעת, גם בבית הדין האירופאי לזכויות אדם, זאת אומרת שחוץ מהביקורת בתוך המדינה, יש להם גם ביקורת של בית הדין האירופאי, שבעצם כל המדינות האירופאיות כפופות לבית הדין האירופאי, ואזרח שפגעו בזכויות שלו, כן, גם, והוא הגיע עד בית המשפט העליון, ואחרי זה יש לו עוד תחנה, שזה בית הדין האירופאי. ועוד שאלה, האם תוכל להביא לנו דוגמה לכך, לפסיקה שאתה ראה, שהיא מבחינתך היא ראה פסיקה של בית המשפט העליון, שזה בעצם מה שמוביל אותך כאילו לחשיבה או לעמדה המאוד חזקה שחייבים שינוי בשיטת המינוי של השופטים. מה אולי תיתן לנו דוגמה לפסיקה שמבחינתך היא ממש גרועה ואחרון, איך אתה בעצם יכול להבטיח לנו שלפוליטיקאים לא תהיה השפעה על עצמאות הרשות השופטת, בעצם על השופטים, על התוכן הפסיקה של השופטים, על עצמאות שלהם. תודה. יובל. תודה לכולם, שאני גם מצטרף לתודות. אני, שומעים אותי, נכון? שומעים. כן, אני בזמן שלי אשאל יותר, אני אשאל עכשיו שתי שאלות את כולם, שאלה בעצם כללית, ויתר השאלות הן שאלות שהועלו פה בצ'אט ואנחנו ככה ריכזנו אותן, אז לך גיא וגם לך חסן, אני אשמח לדעת, בהינתן זה שאתם מתנגדים לרפורמה, לקצב שלה, לחיפזון הכל, מה בכל זאת ברפורמה, איזה הצעות ברפורמה אתם כן הייתם מקבלים? בסדר? חלק מהרצון שלנו פה זה שהשיח יהיה שיח עמוק ולא, ומורכב ולא בינארי, אז הייתי שמח שתענו מה כן אתם חושבים שהוא רעיון טוב, ובלי כל הסתייגויות שהן ברורות לכולנו, ואותה שאלה אליך אביעד, מה ברפורמה אתה פחות אוהב, פחות מקובל, לא מצוין וכו', אם אתם יכולים להאיר את עינינו, שוב, כולנו יודעים, חבילה אחת, חיפזון אחד, עכשיו זה פוליטיקה, אבל הרעיון של השיח פה הוא קצת אחר. אני עובר קצת על שאלות אחרות, השאלה, יש שאלה אחת שחוזרת הרבה אליך אביעד, האם, שבעצם שאלו פה כמה מהמשתתפים, השיטת הבחירות בישראל היא בעייתית ומעוותת, כתבו כאן, האם אתה לא חושב שכתוצאה מהעיוות הזה שיש בשיטת הבחירות היום, גם בחירת השופטים, אני אגיד, תהיה בעייתית גם היא, ויכול להיות שהיא תקבל את אותו עיוות שהם מקבלים בבחירות? זו שאלה אחת. שאלה שמופנית לגיא, שאלה, אתה מדבר על עצמאות השופטים, כותב פה אחד הצופים, אני לא מבין מה הכוונה. שופט לאחר שהוא נבחר אינו עצמאי מבחינה שיפוטית. איזה מנוע לחץ, איזה מנוף אפשר להפעיל עליו? ואני מצטרף לזה לגיא, כי אם אנחנו כולנו מכירים את ההיסטוריה האמריקאית, אז את ארל וורן בחרו
כדי שהוא ישמור על נפרד אבל שווה, ואם יום אחרי שהוא נבחר, הוא שינה את כל, הוא שינה את כל המשפט האמריקאי, ובבראון המפורסם ב-17 במאי, ביטל את זה, ועד היום אף אחד לא צריך להבין למה הוא עשה את זה. אז האם כשאתם אומרים שופטים מושפעים, האם, איך זה יעמוד, איזה מנוף יהיה בכלל על, על הבוחרים, ושאלה שמופנית גם, גם לחסן וגם אליך, בסדר? האמת, כן, לחסן ואליך, הפוליטיקה זוכה לביקורת מהציבור אחת לארבע שנים במקרה הטוב, אצלנו הרבה הרבה פחות, השופטים, אני לא רואה שום דבר בהקבלה כלפי מערכת המשפט, כשאתם מדברים על כוח מוחלט לקואליציה, איך אתם מתמודדים עם כוח מוחלט לבית המשפט, ושאלה אחרונה, אחרונה אליך אביעד, אבל כולכם יכולים להתייחס, בסדר? אני מניח שזה פשוט בגלל הדוברים, האם מערכת, אתם מדברים על זה שמערכת המשפט היא צריכה מערכת איזונים ובלמים, מה קורה עם האיזונים והבלמים של מערכת של הרשות המחוקקת? עד כאן נראה לי, נכון גיא? כן, נראה לי עד כאן, בבקשה. אוקיי, באמת אני מיד נפתח סבב נוסף שלכם, באמת אני מתחבר למה שיובל אמר, גם אני אמרתי זה בהתחלה, זאת אומרת, עד עכשיו כל אחד הלך למקום שלו והסביר מה הבעיה אצל השני, באמת היינו רוצים לנצל את ההזדמנות הזאת גם, גם למבט של מה, מה בכל זאת יש, יש טעם בעמדה המנוגדת. שוב, נשאלתם הרבה שאלות וטענו כמובן מה ש... שכחתי, גיא כותב לי, שכחתי שאלה אחת שחוזרת הרבה לגיא, אני מניח שזה בעיקר לגיא, בהינתן בזה שבית המשפט העליון שלנו הוא עשוי אור אחד, צריך לומר את זה, אין בו מזרחים, אין בו ערבים, אין בו עוד כל מיני קבוצות, מיעוט. איך אפשר להצדיק את השיטת, למה להמשיך את השיטה הקיימת, שבסופו של דבר נתן לנו בית משפט מאוד דומה מבחינה, בטח אידיאולוגית, אבל אפילו מבחינת גיוון רגיל. זה עוד כאן השאלה. אוקיי, אז גיא, נתחיל איתך בבקשה, את סבב השני. טוב, תודה רבה. הרבה שאלות, אני אשתדל לענות על כמה שאני יכול. כמה זמן יש לי כדי לענות? 5-7 דקות זה... אוקיי. אז אני אתחיל דווקא באמת מה אני חושב שצריך כן לתקן, ומה אני אוהב בשיטה הקיימת, בהצעות של הממשלה. אני חושב שצריך, יש דברים שצריך לתקן, ואני גם, במחקר מדיניות שכתבתי על הוועדה לבחירת שופטים, גם אני מציע כל מיני הצעות, וקודם כל, אני חושב שהנושא של הגיוון החברתי הוא מאוד חשוב, אני חושב שזה באמת סוגיה שהמערכת המשפט עד עכשיו לא טיפלה בצורה המיטבית, נגיד את זה בלשון המעטה, ואפשר לראות את זה למשל, אני חושב שהבעיה הכי אקוטית זה הנושא של השיקוף, או הגיוון החברתי מבחינת המיעוט הערבי, אבל לא רק, זאת אומרת, הנושא של המזרחיים, ואפשר לעבור על האוכלוסיות, ואני חושב שצריך לתקן, וזה משהו שהוועדה לבחירת שופטים צריכה להשקיע יוזמות פרואקטיביות, להיות ליזום, לפנות ולעשות יותר טוב. גם אפשר לשנות את לשריין, נגיד, נציגות של מישהו מהמיעוט הערבי בוועדה לבחירת שופטים, יש שריון כזה מבחינה מגדרית. אבל אני אגיד גם שמצד השני, אנחנו רואים לאורך, ואמרתי את זה קצת בדברים שלי בהתחלה, אנחנו רואים לאורך עשרות השנים האחרונות שהיה שיפור מאוד מאוד גדול בעניין הזה. זאת אומרת, והשיפור הזה כמו תמיד, הוא מתחיל מהערכאות הדיוניות, והוא לאט לאט מחלחל כלפי מעלה, לא כלפי מטה. והיה שינוי דרמטי בעניין הזה, גם מבחינת שופטים שמגיעים מהפריפריה של ישראל, גם מבחינת שופטים שמגיעים, שופטים דתיים היום יש בעצם אפילו ייצוג יתר במערכת המשפט, נשים שהיום יותר, הם למעלה מ-50% מהשופטות בישראל, וצריך שיהיה גם ייצוג יותר איכותי, נגיד, גם בערכאות העליונות וגם בכנסי בית המשפט. עוד דברים שאני חושב שצריך לתקן, צריך לשריין את הנציגות של האופוזיציה בוועדה לבחירת שופטים, זה דווקא למשל משהו שאני אוהב בהצעות לשינוי שקיימות. הנושא של ייצוג של המקצוע עריכת הדין, אני כן חושב שצריך להשאיר את לשכת עורכי הדין בתוך התמונה, אני חושב שצריך לגוון את הצורה שבה הם בוחרים את הנציגים שלהם, יש לי גם בזה אפשר מה לדבר, אבל אין לי הרבה זמן, אז אני אעבור לשאלות הבאות. סליחה שאני מתפרץ, אבל למה? למה צריך את לשכת עורכי הדין?
כי יש כאן... זה לא פייר, עזוב, תמשיך. שוב, אני חושב שהזווית המקצועית היא חשובה, הם נותנים זווית מקצועית שהיא לא זווית פנים מערכתית. לא כזה קפדן על הדקה, אתם יודעים, אם אנחנו גרים למשהו שאתם מוצאים בו טעם, אז זה בסדר. טוב, נשאלתי על מנופי לחץ על השופטים אחרי שהם מונו, שוב, אני חושב שיש כאן איזושהי התעלמות מפיל מאוד מאוד גדול בחדר. אנחנו כל הזמן, אביעד, ואנחנו כל הזמן, לא רק אביעד, נגררים לדבר על בית המשפט העליון, יש פה מאות שופטים שדרך המינוי שלהם תשתנה, כל הערכאות, זה מנופי לחץ אדירים של איך אנחנו עכשיו, כל השופטי שלום, כל שופטי מחוזי שיודעים איך צריך להתקדם, ויש כאן מנוף לחץ מאוד משמעותי עליהם, גם שופטי העליון שעכשיו גם רוצים לשנות את שיטת בחירת נשיא בית המשפט העליון, יש פה המון מנופי לחץ, ואנחנו רואים מה קורה לגבי שיטות שבהן משתלטים בעצם, הממשלה משתלטת על שיטת הבחירה של השופטים, יש הרבה מאוד מנופי לחץ, ואנחנו רואים השפעה על זה בפסיקה של הערכאות הדיוניות, במדינות אחרות שבהן הייתה השתלטות, אני חושב על מקומות במזרח אירופה שבהן זה קרה. וזה גם התשובה למה שאביעד אמר לגבי המקצועיות, שוב פעם, תסתכלו על המקצועיות בערכאות הדיוניות, מה יקרה כשהשיקול המקצועי כבר לא יהיה השיקול הבכיר ביותר, אנחנו נראה פריגיה במקצועיות שלהם. תשובה מסוימת למה למה שאביעד אמר, דוקטור בקשי, מה שאמרת לגבי הניהול של הרשות השופטת ונבחרי הציבור שיוכלו להשפיע על הניהול, היום שר המשפטים הוא מי שאחראי על ניהול הרשות השופטת, יש לו המון סמכויות בעניין הזה, ואפשר לפתוח על זה דיון ארוך, אבל מי מפריע לו היום? אף אחד בעצם, יש לו סמכויות אדירות כבר היום לפי חוק. עמיחי, שאלת אותי לגבי חילופי שלטון, ואם זה בעצם יתקן את הבעיה, אין לנו קואליציה תשלוט פעם אחת, קואליציה תשלוט אחרי שהתחלף השלטון, אני חושב שחלק, בעידן שבו יש לנו כיתוב פוליטי כל כך גדול, מה שאנחנו נראה זה בעצם שופטים שמתמנים, שופטים הרבה יותר קיצוניים שמתמנים, שיקחו את הפסיקה לכיוונים, בעצם נכניס את הכיתוב הפוליטי לתוך בית המשפט העליון במקרה הזה, ואנחנו נראה תופעה דומה למה שאנחנו ראינו בארצות הברית, שיש בה פסיקה שנתפסת כפסיקה פוליטית מקוטבת, וזו תשובה גם לדוקטור בקשי, אנחנו נראה פגיעה נוספת, פגיעה חמורה באמון בבית המשפט העליון, אנחנו נראה פגיעה בלגיטימציה של בית המשפט העליון, שהוא יתפס כבית משפט פוליטי, בית משפט שבסך הכל, כל מה שהוא עושה זה פוליטיקה בצורות אחרות, ולא עושה את התפקיד האמיתי שלו, שזה לשפוט לפי חוק משפט צדק, ואני חושב שאין לי יותר זמן, אבל אני אגיד רק מילה אחרונה לגבי מה שאני חושב על התהליך כאן, בשנת 53, ואני מצטרף למה שחסן אמר, שאני בתור השמרן בעצם, בשנת 53 אימצו את שיטת בחירת השופטים הקיימת, שעכשיו רוצים לשנות, בתהליך ארוך, זה היה במהלך של יותר מכנסת אחת, והקואליציה שהייתה, זה הייתה של 87 חברי כנסת, ועדיין הם ראו לעצמם חובה לנסות להגיע להסכמה רחבה, והם הגיעו להסכמה רחבה עם סיעות האופוזיציה, הם עמלו על זה שכל ה... והגיעו בעצם לקונסנזוס, השיטה הזאת שאנחנו יש לנו היום 70 שנה, היא שיטה שאומצה בקונסנזוס, תהליך בהסכמה מאוד רחבה, אני חושב שזה ששום שינוי בתוך השיטה הזאת לא יזכה ללגיטימציה, אם הוא לא יהיה גם כן בהסכמה רחבה, כולל עם האופוזיציה. תודה גיא. אביעד, אנחנו מיד נבוא אליך, אני חייב לומר שהייתי פה בצ'אט, מישהו כתב אחד נגד מאה, אז לא, אביעד, קודם כל אביעד לא לבד, נכון שאביעד אולי מסמל את הזווית שאולי יותר בא בתמיכה, אבל... כולנו כאן בגלל אביעד. בגללו, הוא בא, הוא לבד, הוא הכוח, אנחנו החלשים, אנחנו מתחננים, אביעד רוצים לשכנע אותך. קודם אני חייב לומר שאביעד, אנחנו מלאי הערכה, אתה בא עם עבודה שעשית, ואתה מאמין בדברים, ובאמת מעריכים. ואלעד הוא גם לא לבד. גם אני תומך ב, אני חושב ברוב, בוא נגיד בעדינות, יותר תומך ברפורמה מאשר מתנגד לה. או וואה. זה כל שחשוב, זה כל שחשוב להשפיע. אז אביעד, בבקשה. טוב. אוקיי. טענה מרכזית נוגעת לאיזונים והבלמים שיש במדינות אחרות, ובראשן, מה שאת אמרת עליו וגם עלה פה מאחרים, העובדה שבמדינות אחרות יש חוקה
מסודרת. אני חושב שהפוך בדיוק. מה זאת אומרת? כשאני, חוקה אכן מגבילה את המחוקק. ובהדרה של חוקה ובהדרה של ביקורת שיפוטית חוקתית, אז באמת המחוקק יותר חופשי. אבל אנחנו לא מדינה בלי חוקה. אנחנו מדינה שמצד אחד אין לה חוקה, ומצד שני יש ביקורת שיפוטית חוקתית. איך יש את האנומליה הזאת, אז לא נתן פה את ההרצאה במשפט חוקתי, אבל בסופו של דבר אנחנו נמצאים בעולם שבו לבית משפט דווקא יש כוח מופרז, על ידי זה שהוא יכול לפסול חוקים בלי שהייתה הסכמה לאומית רחבה על חוקה מסוימת, על חוקה בסדר, מתפלפלים, מה בדיוק התכוונו, אותם 32 חברי כנסת, ואולי גם אלה שישבו בבית ולא באו לאותה הצבעה באותו ערב, ב-1992. אבל די ברור שאנחנו המדינה היחידה שבה בית המשפט סיפר שיש לה חוקה, כל מדינה אחרת, כשיש חוקה, אז הייתה הצבעה, היה ברור שהצביעו על חוקה, פה מספרים לך ב-95, בדעת רוב נגד דעת מיעוט של השופט חשין, ש... בעצם מה שקרה הפעם, ב-92, בעצם זה היה חוקה. זאת אומרת, יש לנו חוקה שהיא יצירת בית משפט. לא רק זה, הוא גם ממשיך וכותב בפרקים. פה אני חייב לומר שזה לא יחידאי, ראינו גם פרשנות יצירתית גם במקומות אחרים, ועדיין אצלנו שוברים שיאים. עם זה שב-2019 פתאום למשל נולדת לנו זכות אדם חדשה, זכות לשידור ציבורי. איך? מה הקשר בין זכויות אדם לבין הוויכוח על כן תאגיד שידור ציבורי, לא תאגיד שידור ציבורי, ויכוח של מדיניות? לא. אומר לנו השופט מלצר, מדובר בזכות נכדה של, שהיא ביטה של הזכות לחופש הביטוי, שחוק היסוד בעניינה לא עבר, והיא ביטה של הזכות לכבוד, וב-2027 היו לנו גם זכויות נינות וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כשכולם פיתוח שיפוטי. זאת אומרת שאנחנו חיים, החוקה היא בראש, היא מגבילה לא רק את המחוקק, במדינה נורמלית, היא מגבילה גם את בית המשפט. אבל אצלנו אין הגבלה על בית המשפט, כי בית המשפט הוא זה שבורא את החוקה, יש מאיים, בעבל פיו. הוא בורא את עצם החוקה, והוא בורא את המשך הזכויות שלה, כותב אותה, משאיר גם לדורות הבאים שבו לכתוב אותה. ולכן, היעדרה של חוקה רק הופכת את הצורך להגביל את הרשות השופטת לאקוטי הרבה יותר. אז הטיעון הוא בעיניי בדיוק הפוך. לגבי קצת, לגבי השאלה של, אני אתייחס אולי תכף לעוד איזונים, אולי במשפט אחד, כדי להמשיך הלאה. יש מדינות שבהן באמת יש הפרדה יותר... הרווחת ביושר את העוד 2 דקות האלה. טוב, אז יש מדינות שבהן יש הפרדה יותר יצוקה בין הרשות המבצעת למחוקקת, אבל רבות מהמדינות שמעניתי, רוב מדינות אירופה, הממשלה מכהנת מכוח הפרלמנט בדיוק כמו אצלנו, זאת אומרת שיש רוב מובנה לממשלה בפרלמנט. יש נכון מדינות עם בית עליון, יש 80 מדינות עם בית עליון, רק 12 מתוכן לבית העליון יש זכות לווטו אפקטיבי, אז לבוא ולזרוק לי ישר בית עליון, הבית העליון הבריטי לא יכול לעשות כמעט כלום, הוא יכול לעכב בכמה חודשים את החקיקה, לא יותר. מביאים את הבית הדין האירופי לזכויות אדם, גם פה עושים שימוש לא מדויק בחומר. האם אתם מוכנים לתת לבית המשפט העליון הישראלי את הסמכות שיש לבית הדין האירופי לזכויות אדם על המחוקקים? הזכות שלו היא רק להציר, היא לא זכות לביטול אפקטיבי, לפחות ביחס לבריטניה בוודאי. זאת אומרת שגם פה הרבה דברים לא מדויקים יש במסע התקשורתי, ששותפים בו מומחים שאני מניח שהם כן יודעים את אי הדיוקים שהיו בו. עכשיו, לגבי השאלה של קואליציה, כן, השאלה שלך אלעד, למה דווקא בקואליציה? ועמיחה הזכרת את גרמניה. גרמניה חריגה מאוד. גרמניה חריגה בזה שאתה צריך להשיג את הקונצנזוס, ואני חייב לומר שאני בעבודת תואר שני שלי, תמכתי במודל הגרמני, במגדל השן זה היה נראה לי דבר נכון, אבל בעולם הריאלי כנראה שזה לא כל כך עובד, ולא בכדי, כשאני מסתכל במשפט המשווה, כמעט כל המדינות שבהם יש בית משפט עליון ולא בית משפט לחוקה נשענים, אך ורק על הרשות המבצעת. בקנדה, באוסטרליה, בניו זילנד, ביפן, באירלנד, בדנמרק, בשוודיה, בנורווגיה, כן, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה נותנים רק רק לרשות המבצעת. ולמה? יש בזה קשר, ופה אני הופך שתי שאלות לתשובה. שאלתם למה, אצלנו זה בית משפט עליון, זה לא בית משפט לחוקה כמו מדינות אחרות, נכון? בבית משפט לחוקה, שהוא צריך לקבל רק את ההכרעות העקרוניות המופשטות, האידיאולוגיות נטו,
אתה יכול יותר בקלות להישען על הרשות המחוקקת כגורם הבוחר, כי אתה בעצם רק מסנן את המרכיב הערכי. לעומת זאת, כשאתה מדבר על בית משפט עליון, אתה צריך מיון וסינון מקצועי, ואני בעצם אני עושה כאן תשובה לשלוש שאלות, מה יהיה עם המקצועיות, כן? המקצועיות הנדרש מבית משפט עליון דורשת סינון רציני. עכשיו, רשות מבצעת, גם בלי להיות שופטים, יודעת לסנן מקצועית, יודעת לסנן רמטכ"ל, יודעת לסנן מפכ"ל, יודעת לסנן יועצים משפטיים, ויודעת גם לסנן, במבט משווה בעולם, שופטים מעולים. כי יש לה את היכולת, את המשאבים, את המחקר, את האחריות. ולכן הדרך לשלב בין בחירה שתשקף ערכים דומיננטים בציבור, ולאורך זמן כשעוברים מצד לצד, שרי משפטים, תסתכלו על השרי משפטים בעשור האחרון, הם היו מגוונים מאוד, כן? לאורך זמן אנחנו נקבל גיוון גם, אבל לשלב בחירה ציבורית עם מקצועיות, אתה צריך להישען באמת על הרשות המבצעת, יותר מאשר על הרשות המחוקקת. אני חייב לומר שבנושא הזה, הבחירה של שר המשפטים לוין, היא לא מה שאני הייתי בוחר, אני הייתי מעדיף ללכת על המודל האמריקאי, דווקא באמת בעניין הזה, לבוא ולומר, הרשות המבצעת תבחר את השופטים, אבל יצטרכו לעבור את האישור של הרשות המחוקקת, בלי שהשופטים יהיו בכלל צעד בהליך, לפחות כשאני מדבר על הערכאה העליונה, אני מדבר רק על הערכאה העליונה, לא נספיק להיכנס לערכאות הנמוכות יותר. מה שבעצם עושה השר לוין זה בעצם חצי דרך. אני חושב שהיה צריך לעשות פה בעניין הזה דרך מלאה. אני לא יודע אם אתה רוצה, אני כן רוצה נגמר הזמן או שאני... לא, בסדר. כן. אז לגבי השאלה של יובל, מה ברפורמה אתה פחות אוהב, האמת ש... אני אומר, אני רוצה לדבר, הרגשתי שקצת כמה שאלות היו אליך, אז זה בסדר. אגב, גיא, אם תרצה אחרי זה להושיב עוד משהו, אז תגיד. טוב, לגבי מה אני חושב שאולי אפשר היה להתפשר, או... זו הייתה שאלה אחרת של יובל, מה ברפורמה אתה פחות אוהב? אני בגדול אוהב את הרפורמה הזאת, כפי שאמרתי, אני חושב שמה שהייתי עושה בבחירת שופטים, זה ללכת עד הסוף, בעליון לפחות, לפוליטי מלא, אבל גם חצי דרך זה, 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 זה התקדמות דרמטית. על מה אני חושב שבעיניי אפשר היה להתפשר? אני חושב שסוגיית ההתגברות היא הסוגיה שמצד אחד אני מרגיש שהכי מעוררת כעס, מבחינת משפט משווה, היא באמת הנקודה הפחות נפוצה. זה לא רק קנדה, כן? כי כשאני מדבר על קנדה שבוחרת בהתגברות, אני מקל וחומר צריך לבוא ולומר שמדינות שלא מאפשרות בכלל ביקורת שיפוטית על חוקים, הם גם כן בצד של רפורמת לוין מקל וחומר, כן? כמו שוויץ, לוקסמבורג, בריטניה, ניו זילנד, הולנד. אבל בהקשר הזה אני חושב שאם ההתגברות יכול להיות שאפשר לחכות, אני אגב נגד התגברות מעל 61, אבל פשוט לחכות עם זה, לבוא ולומר, בוא נשאיר את זה לחוקה השלמה, הרכיבים האחרים בעיניי הם קריטיים והם כן מכלול, והשאלה למה הכל ביחד, מהסיבה פשוטה שאני חושב שהרכיבים הללו, ארבע הרגליים הללו, כשאני אומר ארבע, למרות שהזכרתי שההתגברות מבחינתי היא לא הכרחית, עדיין בהגבלת הביקורת השיפוטית, למשל היחס לחוקי יסוד, זה כן חייב להישאר, כן? אז נשארים, אז גם אחרי שאני מוריד את ההתגברות נטו להמשך, אני עדיין נשאר עם ארבע רגליים, אז ארבע הרגליים הללו הם מבחינתי חיוניים כדי לייצר שינוי יסודי. וכאן אני אסיים בלקח שיש לי מהסיפור של חקיקת חוק יסוד ישראל מדינת הלאום. חוק יסוד ישראל מדינת הלאום היה ניסיון לבוא ולעשות שינוי של רכיב אחד. זאת אומרת, לבוא לומר, לא שוברים עכשיו את ההחלטה שלכם לקבוע שחוקי היסוד הם חוקה, לא שוברים את ההחלטה שלכם לקבוע שיש לכם ביקורת שיפוטית על חוקים, כן? אנחנו משחקים את המשחק במגרש שלכם. אמרתם שחוקי היסוד הם חוקה, פאדם, בסדר, אז הנה תקבלו חוק יסוד, שאומר, האחים שהם די קונצנזואליים במדינת ישראל, בקרב הרוב הציוני. ולא בכדי חתמו על החוק בתחילת הדרך, עשרות חברי כנסת, 24 חברי כנסת ליתר דיוק, מהאופוזיציה משמאל. והנוסח שחתמו עליו היה נוסח עוד יותר נוקשה מאשר הנוסח שעבר. למעט רכיב אחד. אבל, אז זאת אומרת, בסיטואציה הזאת היה מהלך, בסופו של דבר הכנסת חוקקה חוק יסוד, ומה קרה? כלום.
שלוש שנים בכלל נדון, האם חוק היסוד שלכם הוא חוק, הרי זה דבר שאי אפשר להבין אותו, זאת אומרת, הרי עשית מהפכה חוקתית שנשענת על זה שחוקי היסוד הם החוקה, אז איך אתה יכול פתאום לפסול את חוקי היסוד? פתאום הסיפור הזה נולד, הסיפור של התיקון... בסדר, התיקון חוקתי לא חוקתי נולד אחרי חקיקת חוק יסוד, במקביל לתהליך חקיקת חוק יסוד ישראל מדינת הלאום. זאת אומרת שיש לך פה עסק עם מערכת, משפט, שכמוסד לא באמת מוכנה לקבל הכרעה ציבורית, גם כשהיא בקודקוד הפירמידה הנורמטיבית, בתהליך הכי סדור, הכי יסודי, לפי הכללים והשיטה שהיא עצמה קבעה. אז לכן נדרש פה היגוי, חזק, משמעותי, ובלי החבילה הזאת כנראה אנחנו נמצא את עצמנו כמו בחוק יסוד ישראל מדינת הלאום, שאפשר יהיה לעשות דיון אקדמי על המשמעויות שלו, אבל התוצאה המשפטית שלו היא כלום. מכיוון שהכוונה היא לייצר באמת שינוי, אז לכן הפעם מדובר על מארג שהוא לא רכיב אחד, אלא משהו שיאפשר את השינויים. אני עושה תנועה עם ארבע אצבעות כדי להצליח סובב את ההגה. עד כאן. סליחה ממה שלא הספקתי להתייחס, כולל לחסן עם השוויון, אבל נגמר לי הזמן. כולל שאלה שלי. כן, לא נצליח את הכל, אבל אנחנו כמובן... יש לנו עוד שלושה מפגשים. בדיוק. המוזר בהשוואות והאנלוגיה שעושה אביעד, היא תמיד היא חלקית. לעולם לא היא לא שלמה, הנה. אפילו הוא מסיים במשפט, ומי שמקשיב אליו ושומע אותו, חושב שבית המשפט העליון ביטל חוק יסוד הלאום. בית המשפט העליון, 10 שופטים אישרו את חוק יסוד הלאום, על אף הביקורת הקשה הבינלאומית והמקומית על חוק יסוד הלאום, ועל אף שזה החוק היחיד מאז 48, שהפגנות של המונים יצאו נגדו, ובעיקר נקרא לזה מיעוטים, יצאו נגדו, ועל אף שכל המדינות הדמוקרטיות, האיחוד האירופי, ארצות הברית, וגם האום היו נגד החוק הזה, ועל אף שאכן הפרקליטות המדינה הודתה שאכן אין חוק דומה לו בעולם, עם זאת בית המשפט העליון אישר זאת, ואתה מציג לנו תמונה, וכאילו קיים אצלנו בית משפט עליון מהפכני, בית המשפט העליון לא ביטל אף חוק שהיה יקר לימים חוץ מאחד, חוק ההסדרה. אבל מה שסייע לביטול חוק ההסדרה... אני רק אבהיר, לא דיברתי על ביטול, דיברתי על זה שהמצב המשפטי לא השתנה בכלל. זאת אומרת, עם הסיפור של הפרשנות המקיימת, שום דבר לא השתנה במאזן החוקתי. רגע, בסופו של דבר, כאשר מדברים פוליטיקה, מדברים על תוצאות, לא על רטוריקה. זה מה שמאפיין שיח פוליטי. ואנחנו כאן בשיח פוליטי על המשפט. אז הנה, אני מביא לך דוגמאות שבית המשפט העליון ביטל רק חוק אחד שהוא יקר לך. חוק הסדרה עם סייגים שהוא נתן לך פתחים רבים, עניין, טוב לב וכו' וכו'. אבל אנחנו יודעים מדוע בית המשפט העליון ביטל חוק הסדרה. בית המשפט העליון ביטל חוק הסדרה לאור חוות דעת שהיא הוגשה בפניו בדלתיים סגורות. ואנחנו יודעים מה היה כתוב בה בעניין המשפט הבינלאומי, ובעניין הסמכויות של ICC, אם החוק הזה יעבור. וגם מכל ההיסטוריה של בית המשפט העליון, מאז חקיקת חוקי היסוד, אנחנו לא רואים פסק דין אחד שיצר מהפכה חוקתית, חוץ ברור, אני מסכים איתך על פסק דין בנק מזרחי, שיצר שינוי דרסטי, שאכן זעזע את הסיפים של המדינה. אחרת, לכן אגב, אין תופעה אצל המחוקק, אין תופעה וזה לטובתו של המחוקק, של חקיקה עוקפת בגץ. מדוע אין חוקים עוקפים בגץ? כי המחוקק בסופו של דבר מסכים עם הפסיקה, אחרת היה עוקף. אבל אין לנו את התופעה הזו. לכן אנחנו מדברים על מצב שאתה מתאר אותו שהוא לא קיים מבחינה פוליטית, אלא אתה רוצה יותר כוח, היינו, לא אתה, הזרוע הפוליטית, יותר, כי אפילו הרטוריקה של בית המשפט, אתה לא רוצה שהיא תשמע. אבל בכל זאת, על הוויכוח הזה והדיון, מה טוב בו? מה הטוב שבאמת אביעד והמחנה שלו יצא?
אכן יש שאלה רצינית, איך בית המשפט העליון מקבל סמכות שהיא לא מעוגנת בחוקה, וקובע לנו, בפסק דין בנק מזרחי יש חוקה, בין יום ולילה כל אזרחי מדינת ישראל מתעוררים בבוקר, וואלה יש חוקה. אכן אני מסכים עם הוועד שאין פסק דין מהפכני כמו פסק דין בנק מזרחי בעולם, ולא במקרה אגב, השם הטוב של בית המשפט העליון התחיל להדהד בעולם בעקבות פסק דין בנק מזרחי, שהנה יש לנו גיבורים, שופטים גיבורים שעושים עבודה שהמחוקק שלהם לא עשה. אבל כאן אני מסכים אותו, שכאן באמת לא הייתה הכרעה פוליטית. אבל אותם הסתייגויות שיש לוועד או שאלות על סמכות בית המשפט העליון, היו בעבר, ומי שהוביל אותם, המכון הישראלי לדמוקרטיה, שאל אותה שאלה. אבל הפתרון שנתן המכון הישראלי לדמוקרטיה הוא שצריכה להיות חוקה בהסכמה כוללת. וזה הפתרון. הפתרון שלך לא חוקה בהסכמה. הפתרון שלך חוקה סקטוריאלית, שני סקטורים מובילים אותה, החרדים והמתנחלים, נגד כל המדינה. וזה ההבדל בינך לבין, התשובה של המכון הישראלי לדמוקרטיה. חסן, אני יש לי מתמטיקה פורמלית, אני אין לי מתמטיקה מהותית. 61 זה לא שני סקטורים נגד כל המדינה. זה מה שחשוב להם, וההסכמים הקואליציון היו הסכמים. הם המפלגה של המתנחלים והם החרדים. אלה הסכמים הקואליציון, לא היו עם מישהו אחר. אנחנו קראנו אותם. לכן זו הצעה שמתקבלת בהסכמה, בתמיכה רצינית על ידי שני הסקטורים האלה. לכן אני מסכים עם השאלות, אני מתנגד לפתרון. אני גם שמח שהנושא הזה מעורר שאלה של השיקוף. נשים את הנושא של הערבי הצידה. איך יכול להיות שיש שופט מזרחי אחד בבית המשפט העליון? זה קצת מוזר. יותר מ-60% מאזרחי מדינת ישראל מזרחים. אבל שימו לב. שופט חרדי? שימו לב. אני רוצה לשים את הערבים. חרדי זה סיפור אחר, אלעד. שימו את הערבים הצידה. שימו את הערבים הצידה. מזרחים וערבים למדו, מ-50 כבר יש לך. אני, כן. ערבים ומזרחים, אגב, יותר מ-70%, אין להם ייצוג של יותר מ-2. אבל שים לב. המחנה של הוועד הייתה לו הזדמנות בעשור האחרון למנות ושלטו באמת בוועדת בחירת שופטים. הייתה להם שליטה רצינית שם, אבל לא מינו שופטים מזרחים, לא דאגו לכך, דאגו לשופטים שיקיימו את האג'נדה של הימין בעניין ההתנחליות ובעניין סוגיית הכיבוש. זה מה שחשוב להם, לא חשוב להם מה שחשוב לי ולגיא וליובל, אנחנו שלושתנו. עשה, למה הם התעקשו על אלרון? הייתה מלחמה, אמרו על אלרון שהוא לא קורץ מחומר של אלרון, והם התעקשו עליו, זה לא היה בגלל שהוא מזרחי. כן, אבל אתה לא מתעקש על אחד, וגם התעקשו על חלד קבוק. אגב, וגם התעקשו על חקס, זה לא עושה אותם שזו הדאגה שלהם. מי שדואג לשיקוף של המזרחים היה צריך לדאוג ולשים את זה על האג'נדה שלו. שימו לב, כהלת ועד, לא מתייחסים לסוגיות חברתיות. זה לא חשוב מבחינתם. זהות של המדינה היא עיקר יהודית, ציונית, לפי האג'נדה שלהם, היא החשובה. אבל לא זהות של המדינה שכוללת יותר מ-70% מזרחים היא חשובה להם. לכן הנושא הזה של השיקוף אני בעד, אבל הפתרון שלו יכול להיות בהרכב של הוועדה עצמה. הרכב של הוועדה עם רצון פוליטי יכולה למנות, והיא יכולה באמת לייצג שיקוף מבלי לעשות מהפכה, זה הכל תלוי ברצון פוליטי, גם ייצוג של ערבים וגם ייצוג של מזרחים. וכאן לשאלה של עמיחי ויובל בעניין שהם שלטון מתחלף, אז אם השלטון מתחלף, גם הכוח שלו צריך להתבטא במינוי שופטים, אבל זה נכון, תמיד זה היה כאן, כי הכוח מתחלף גם בוועדת הבחירות, בוועדת המינוי של השופטים. כאשר השלטון מתחלף, יש שלושה שמתחלפים שהם מהקואליציה. ואנחנו ראינו שלא רק זה, אלא הקואליציה של הימין יצרה תקדים שלא היה קיים, שהנציג של האופוזיציה הוא ימני, כאשר הממשלה היא של ימין.
כלומר, הם שותפים בבחירה, לא לתת לאופוזיציה לבחור. כלומר, ארבעה תמיד, עם הקואליציה של ימין, תמיד יש לנו ארבעה חדשים. ולכן, הכוח בתוך ועדת המינויים הוא משתנה, ולא במקרה. אנחנו ראינו באופן הדרגתי, גם השופט גרוניס כאשר רצה הימין, שיהיה הנשיא גם הצליח לעשות. לאחר מכן, גם כשרצו להעלות את אחוז הימנים סלאש שמרנים, גם את זה עלה, ואנחנו רואים היום כמעט, אנחנו מתקרבים לרוב, ואם יהיו מינוי לשלושה שופטים החדשים במקום חיות, פוגלמן וברון, הממשלה החדשה תמנה אותם. כלומר, זה רוב מוחץ של הימין, אפשר שבית המשפט העליון. אני בתור עורך דין שמופיע באופן תדיר בפני בית המשפט העליון, אני אומר לכם, היום, אין לי, תוך שנה לא יהיה לי הרכב אחד שהוא ליברלי, של שלושה שופטים ביחד. אין לי, לא יהיה לי. כלומר, זה מנותק. לכן, ההתחלפות של השלטון ועדת הבחירת שופטים היא מבטיחה אותו. מה יש לי בכל זאת מהרפורמה הזו שאפשר לתמוך בו? אילו, עם הסתייגות קטנה בחוק יסוד החקיקה, אני חושב שאכן יהיה יוסדר סמכות של בית המשפט העליון, סמכות של מתי אפשר לכונן חוקי יסוד, ואיזה רוב דרוש בחוק יסוד. זה דבר מאוד חשוב, אבל לא לבטל את מה שהיה קיים מבחינת זכויות חוקתיות. אבל חוק יסוד חקיקה הוא עדיין נחוץ. אני לא יכול לבוא ולהגיד הרבה דברים שאני מסכים אותם עם הרפורמה, כי אם אני אגיד אותם, הם יבטלו אותם. אז עדיף שלא אגיד אותם. אני מסיים כאן. למה, חסן, דווקא, חסן, למה? זה חשוב. אתה מסכים עם הרפורמה? לא, לא, אני אמרתי, באמת, חוק יסוד החקיקה... יש לנו פה גם סטודנטים, גם לא סטודנטים, חסן מלווה את המשפט, הוא מייסד עדאלה, כמו שאמרנו, והוא מלווה את המשפט באמת הרבה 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 שנים ואת העליון. יש דברים שמעבר למה שאמרת שאתה חושב ש... לא, חוק יסוד החקיקה אני חושב שכן, המסייגות שלא לבטל את כוח החוקתי של בית המשפט העליון, אכן צריך להסדיר, היה רעיון גם, אני יודע, חשוב, חושב שהוא יצטרתי, שחוק יסוד יהיה בתוקף אם הכנסת הבאה גם תאשר אותו. או לא תבטל אותו. זה נותן משמעות לחוקי היסוד, לא רק על בי קואליציה מזדמנת, אלא גם קואליציה פחות או יותר קבועה. אלה דברים שראיתי שאכן יש בהם משהו טוב, וגם לגבי זכויות של נאשמים, אני חושב שאכן צריך לקדם את הנושא הזה של זכויות נאשמים. או זכויות מפלילים נקרא לזה, לא נשמע, זכויות מפלילים, או צדק מפלילים. שכאן אני מסכים עם הימין ועם הצעות שלהם לגבי זכויות צדק מפלילים, אבל שיקדמו אותה. אוקיי, לפני שנעבור לסיכום, יובל, אתה רוצה עוד לעבור על שאלות, אם יש משהו שראית בצ'אט? תראו, יש פה הרבה שאלות, אנחנו, אבל רק בתחילת הדרך, יש פה... Almost we are finishing. לא, אני רק אגיד, קודם כל, זה שאלות מאוד טובות, בין השאר, איך אנחנו מגנים על כולנו חרדים מכוח חזק מדי של המחוקק, של הרשות המבצעת, של ראש של הממשלה, איך אנחנו מונעים את הכוח המוחלט מדי של בית המשפט העליון, שגם הוא יש לו כוח, גם אם אין לו ארנק ואין לו חרב. אני יכול להתייחס, כי שאלת אותי את שאלה הזו, אני יכול להתייחס אליה? בטח. אני חושב שהשאלה הזו שאלה תיאורטית, יובל. בית המשפט העליון אין לו כוח מוחלט, כי הפוליטיקה תמיד מגבילה אותו. אביא לך דוגמה, פסק הדין של 11-0. כולנו בתור משפטנים היינו חלוקים חצי-חצי, האם יש ניגוד עניינים, האם יש אפשרות אכן שראש הממשלה ימשיך לכהן על אף בחרותו או לא. בית המשפט העליון, איך הוא... בכה, או, הגיע לתוצאה 11-0 בגלל הכוח הפוליטי. איך אני יכול להסביר את הריסון של בית המשפט העליון בכל החוקה שנגעה לערבים, שהוא אישר אותה מחוק איחוד משפחות, חוק ועדות קבלה, חוק החרם, חוק יסוד הלאום, גם 10-0 בלי הכוח הפוליטי. לכן בית המשפט העליון אין לו
כוח מוחלט, כי הוא עובד בזירה הפוליטית. והזירה הפוליטית הזו, היא מאזנת אותו. אנחנו, אין לנו דוגמה אחת שתראה לנו שבית המשפט העליון השתמש בכוח המוחלט שלו, ויצאו הפגנות סוערות במדינה, חוץ מהפגנה של שס בתחילת שנות ה-90, נגד פסק דין של בית המשפט העליון. כי הפוליטיקה היא יוצרת את האיזון עצמו, לכן אין כוח מוחלט הלכה למעשה מאז 48 עד היום של בית המשפט העליון. ברש הזה שלנו. אוקיי, משהו נוסף, יובל, שאתה רואה, או שאנחנו נסכם היום? יש פה הרבה שאלות, אבל אני אגיד לאנשים שזה יהיה, חלק גדול מהשאלות זה רלוונטיות לעובדים הבאים. אני אסכם, קודם כל, אני מקווה שיצאנו עם חומר למחשבה. מישהו יצא מהמפגש הזה ואומר, אני צריך לחשוב, אז אני חושב שעשינו את שלנו. תודה רבה לדוברים, לגיא, לאביעד, לחסן, לחברי הפקולטה, יובל, עמיחי והלאה. תודה גם לגיא מלכה וגיא אגב איילה רשב, שמסיים בידינו לקיים את המפגשים. תודה לכל השומעים, המשתתפים, יש הרבה סטודנטים בין המשתתפים, תקופת בחינות, וזה ראוי להערכה. ואני יכול לומר שאנחנו, כמובן הצ'אט נשאר אצלנו, ואנחנו נסתכל על השאלות, ואנחנו נתייחס, אנחנו לא אדישים דברים שאנשים כותבים. זה מפגש ראשון בסדרה של ארבעה מפגשים. המפגש הבא יהיה ביום ראשון, 29 לחודש נדמה לי. ואת המפגש הבא אנחנו נקדיש לסוגיה של היועצים המשפטיים, ויהיו איתנו משתתפים, אנחנו נוציא כמובן הודעות מסודרות גם בעניין הזה. אז תודה רבה לכולם. רק אלעד, במפגש הבא שהשתתפו פה גם רז נזרי, המשנה ליועמ"ש לשעבר, וגם אמי פלמור, המנכ"לית לשעבר, וגם נוספים, כולל אלה שהיו פה היום, זה יהיה באותו הכתובת זום, נכון? גיא, אני לא טועה לגבי אנשים, אז אפשר, אם אני מבין נכון, זה יהיה גיא מלכה, אני מתכוון. זה יהיה באותו קישור, אבל אתם תקבלו את הקישור מחדש, ככל שאני מבין, נכון? שני הגיא שלנו. השאלה אם אנחנו נחליט לעשות וובינר או לא, אנחנו נודיע לגבי זה. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אז שוב תודה רבה לכולם, ואנחנו נתראה במפגש הבא. תודה לכם, תודה, נהניתי אתכם. תודה רבה. ביי.